ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט מורידים נעליים עם רומא יחפן, והיום יש לי אורח מיוחד מאוד, אברהם שלום הוא שחקן, מחזאי, תסריטאי ויוצר, ומיוצרי ויוזמי הסדרה המצליחה א', שעלתה השנה ביס, -Yes, וזכתה לשבחי הביקורות ואהבת הקהל. בפרק דיברנו על החיים שלו כיוצר, הדרך הארוכה שעבר עד להצלחה, איך שומרים על התמדה ונחישות, וגם על חוויות הצבא שלו, אז, אל מול המתרחש היום במדינה. אז בואו נוריד נעליים ונתחיל. חבר'ה, ברוכים הבאים לעוד פרק בפודקאסט מורידים נעליים עם רומא יחפן. והיום יש לי אורח מיוחד, אברהם שלום לוי, שהוא תסריטאי, שחקן, יוצר ובמאי, ויוצר הסדרה א'. נכון. איזה כיף שאתה פה איתי איזה היום. איזה כיף להיות פה. ואנחנו הולכים להוריד נעליים עכשיו. וואו, אפשר להישאר עם גרביים אבל? לא, אפשר להישאר עם גרביים. כי לי, לי, לא בגיל שלך, יקירי, אתה רץ יחף, זה רק לראות אותך עושה לי קר. אנחנו באמצע החורף, אז תרגיש בנוח. הנה, הורדתי. תראה לנו עם איזה נעליים באת היום? אלה. הופה, מה מיוחד בהן? זה נעליים שקניתי לפרמיירה של א'. וואלה. בדרך כלל אין לי נעליים כאלה. כן. הפרמיירה מתי הייתה? היא הייתה במאי לפני שנה. או בעצם עוד לא עברה שנה, מאיה יוני, כן, משהו כזה. וזה א', זה סדרה על מה? סדרה שיצרתי וכתבתי יחד עם תמר מרום, שמבוססת על סיפור אמיתי של נשיא המדינה שמטריד... מטריד נשים, הדבר נחשף, מתגלגל, והוא מגיע למשפט, וכמובן, במדינה מוזרה אחרת, לא קרה פה בישראל, כן? כן. עבדתי על הפרויקט הזה הרבה מאוד שנים, עם הרבה מאוד אנשים יקרים, מויש קולברג שביים, בעצם התחיל מזה שפגשתי את אודליה קרמון, שהייתה אחת מהאלופיות בבית קפה במקרה. ממש כמו שאנחנו הכרנו. ממש כמו שאנחנו. אני, אתה יודע, אתה רוצה לספר איך הכרנו? איך הכרנו. ישבתי בבית קפה בארומה ליד הכנרת, yeah. כתבתי, כמו שזה תמיד אני עושה, וישבת לידי, התחלנו <laughs> קשקש, ואמרת לי, אני אעשה וידאו. אמרתי <laughs> לך, בוא נעשה דברים ביחד. <laughs> אמרת לי, יאללה, <laughs> ועשינו איזה כמה סרטונים נחמדים בהתחלה, <laughs> חבל שלא <laughs> המשכנו, אבל שנינו היינו עסוקים נורא. <laughs> uh, אבל אני מאוד, uh, אני, אני מאוד אוהב לדבר עם אנשים ולשאול <laughs> בעיקר... בעיקר השאלה השנייה או השלישית שלי היא, מה משלח ידם, במה הם עוסקים. כן. תמיד באופן מפתיע זה... קודם כל, אני מאמין שאנשים רוצים לדבר. כן. במיוחד על עצמם. נכון. והשלב הבא זה שאם יש איזשהו, איזשהו יכולת לשתף פעולה, אז למה לא? שזה יחבר אותנו תכף לדברים אחרים שדיברנו עליהם. כן. אגב, מעניין אותי לשאול אותך לגבי זה שאתה אומר שאנשים אוהבים לדבר על עצמם, אתה חושב שהדורות מתחתיך זה עוד יותר קיצוני אצלם? שהם רוצים לדבר? שהם בכללי הרבה יותר מרוכזים בעצמם. אה, שאלה נורא מעניינת. אני חושב שזה... אני חושב שכולם רוצים בעצם להיראות. הם רוצים שיבחינו בהם ושיראו אותם ושישימו לב אליהם, וזה הסיפור, כאילו. עכשיו, לפעמים זה בא על חשבון מה אתה הולך להראות לי. כן. זאת אומרת, אני רוצה להיחשף, אני רוצה שיראו אותי. זה קצת כאילו חברה בהתקפה נרקסיסטית, כן. שכולם נורא רוצים... שיראו את הפנים שלהם, שהם יהיו מפורסמים. Şey אנשים נורא רוצים להיות מפורסמים, אבל מה בעצם הם רוצים להביא איתם לדבר הזה? מה התוכן שהם מביאים? אני חושב שגם זה שאנחנו פשוט בתרבות הקפיטליסטית, וכאילו אתה מאוד מרוכז באינדיבידואל, כאילו, וכל אחד הוא בפני עצמו, הוא משהו מיוחד, זה לא כמו בתרבויות אחרות בעולם, אז זה גם... <שפיע> זה גם זה? שינוי כזה שחל מתוקף המציאות הזאת, שאנחנו mm -hmm. יכולים לעשות עכשיו את הדבר הזה, כי, יש, כי זה יותר פשוט, פעם היית צריך ללכת לטלוויזיה, mm -hmm. ומישהו היה צריך להזמין אותך, והיום זה קורה, כאילו כולם יכולים לצלם את עצמם, כולם יכולים לפרסם את עצמם. נכון. אז יש איזה משהו שאנחנו כולנו תחת ההתקפה של תשומת לב. אני חושב שבכללי, אני מסתכל על הדור שלי, ואני חושב שאנחנו דור מאוד מרקיסיסטי. תחשוב שלכל אחד יש את העמוד שלו באינסטגרם, נכון. ברשתות החברתיות. והוא מראה את עצמו, והוא מורכז את עצמו, וגם כל העמוד שלו זה רק על החיים שלו. נכון. אז אני מאוד מרגיש את זה שאנחנו דור שמאוד מורכז בעצמו, והדור מתחתי אפילו, אני חושב שעוד יותר... עוד יותר מרוכז. יהיה מרוכז בעצמו. אני חושב שבאיזשהו שלב זה יגיע לאיזון. כאילו, כי זה... כי בסוף, מי שהבולטות שלך, היא גם ביכולת שלך בעצם להעביר משהו, להגיד משהו למישהו שהתוכן שלך... שהמהות שלך רלוונטית לבן אדם, mm -hmm. uh, והיא מסייעת לו, והיא מקדמת אותו, והיא גורמת לו לצמוח. זה הסיפור. Mm -hmm. אני חושב שבני אדם בסוף uh, רוצים, רוצים לצמוח, mm -hmm. והם בסוף יתמגנטו למי שיעזור להם לצמוח. Uh, אז יכול להיות רגעים כאלה שמישהו מושך תשומת לב, כי mm -hmm. הוא עושה, אתה יודע, בכיכר העיר, גם, גם פעם עשו בכיכר העיר דברים, mm -hmm. והם משכו תשומת לב, אבל זה לא מי שהנהיג. נכון. ובסופו של דבר זה יגיע לאיזושהי רמה של איזון, זה כמובן הולך ומקצין עוד ועוד ועוד, אבל... מעניין אה... מה היה פיצוץ. מעניין מאוד. אתה חושב שבעוד כמה שנים אנחנו נראה יוצרי תוכן, או איזה כוכב טיקטוק מגיע להיות ראש ממשלה, או בתפקידים בכירים? אנחנו לא רחוק משם, מה זה בעוד כן. כמה שנים? אנחנו שם, <אח> כאילו, לא, אתה <תודה>. יודע, אנשים שעבדו <אח> נכון עם טיקטוק, <אח> הם היום השר לביטחון פנים, כאילו, לא, אתה יודע, אנשים שהבינו את המדיות האלה, ראש הממשלה, כאילו הבין את זה באיזושהי נקודה מאוד חזקה, שיש לו פה כוח עצום. ולהעביר את המסרים שלו באיזה דרך שהוא רוצה, לעשות את המניפולציות שהוא רוצה, להפעיל את הרגש, אתה יודע, ללחוץ על הכפתורי רגש המדויקים ביותר, והנה, יש לך תוצאות. זה אפרופו מתחבר, אתה יודע, אני שיחקתי בסדרה את יועץ התקשורת, את היועץ הכי מקורב לנשיא, שזה... דמות שבעצם ביססנו אותה על כמה דמויות שהיו מסביבו. בדרך כלל סביב מועמדים כאלה יש כמה דמויות שהן הכוורת, שיוצרים את ה... בונים את המועמד, אבל אצלנו זו הייתה דמות אחת. הוא כאילו מיושן, הוא של פעם. Mm -hmm. אתה יודע, יועץ תקשורת היום יכול לייצר ספין בפייסבוק, באינסטגרם, בטיק טוק, במהירויות אדירות ביחס לתקשורת הממוסדת. זה יכול להיות מחר, כאילו, אתה mm -hmm. יודע, הוא רוצה שיקרה משהו ו... וידברו עליו מחר, והוא עושה אותו היום בערב, וזה מחר מתפוצץ, כאילו, בכל מקום, מקום mm -hmm. במהירויות אדירות. זה העידן שאנחנו חיים בו, mm -hmm. אתה יודע, mm -hmm. אני יודע אם זה טוב או רע, זה מעניין מאוד להתבונן בזה, אני חושב שלפעמים זה הולך למקומות מאוד מסוכנים, כי mm -hmm. איבדנו קשר לאמת. נכון. Mm -hmm. האמת mm -hmm. היא כבר מוצר כזה מיושן, זה לא חשוב באמת mm -hmm. מה אומרים. אלא איך אומרים אותו וכמה פעמים אומרים אותו. נכון, וגם לא תמיד בודקים את המקור, אז זה לא הבעיה. לא בודקים את המקור. נכון. <laughs> <laughs> אני רוצה להמשיך איתך לגבי הסדרה, כן. על תהליך היצירה שלה בעצם. הייתה בתור יוצר, מאיפה מגיע הרעיונות, אמרנו שעבדת על זה במשך שנים. נכון. איך, איך מתחילים בכלל? הרי את מפגש איתה בבית קפה, הנה, אנחנו חוזרים אחורה. כן. אז שמעת ממנה את הסיפור ואיך זה יקדם לזה שאתה רוצה ליצור <מת>... על זה סיפור בכלל ולכתוב על זה. אז תראה, הרבה פעמים מה שקורה זה שאני לא יודע להסביר לך מה מדליק אצלי, כאילו באמת אני, בר... בר... ברגע נתון זה, יש באמתחתי משהו כמו בערך בין שבעה לאולי ל... עשר או... או יותר רעיונות ל... לסדרות. אוקיי. Okay. ונמצאים בשלבי פיתוח כאלה ואחרים, חלק מאוד מאוד מפותחים, זאת אומרת שכבר קיים פרק ומתווה עונתי, וכבר הולכים וכבר יודעים, לא אני לבד כמובן, אני מפתח את זה עם עוד אנשים ובחברות שונות, אבל הם נמצאים בשלבים אחרים, יש דברים שנמצאים על דף אחד, שהוא רעיון, שהוא כרגע מבשיל. מה מדליק את הרעיון, זה לפעמים יכולה להיות כתבה בטלוויזיה, משהו ברשת שאני נתקל בו, בן אדם שמדבר איתי ומספר לי בבית קפה סיפור, מישהו שמתקשר אליי, סיפור ששמעתי במקרה ממישהו ששמע משהו וסיפר לי, אבל בעיקר אני נמשך לא לנרטיב, לא לעלילה, אלא לדמויות, <אח> כשחקן. זאת אומרת, מה שמפעיל אותי בעיקר, זה הדמות, זאת אומרת, איך בן אדם אחד, הוא הופך להיות כזה משמעותי בעולם. לאנשים מסוימים, לחברה מסוימת, אבל באמת, איך, איך זה הופך להיות? כי תמיד יש לנו הרגשה שהכול יותר גדול מאיתנו, mm -hmm. שיש אנשים יותר גדולים מאיתנו יותר, ותהליכים יותר עמוקים, אבל בסוף עומד, עומדים שם בני אדם שחשבו שהם יכולים להנהיג, להוביל, או שבעל כורחם הם הנהיגו והובילו, אז זה תמיד נורא מסקרן אותי, הדמויות. Mm -hmm. אתה יודע, עשיתי הרבה הצגות יחיד. שניים מהם עסקו בשתי דמויות היסטוריות אה, בהיסטוריה של מדינת ישראל. אחד זה הרב כהנא, שעשינו עליו הצגת יחיד, והשנייה אה, זה גולדה, עוד לפני שעשו עליה סרטים סדרות mm -hmm. וזה, עשיתי גולדה, שקראו לזה גולדה הדיירת האחרונה, שהיא תקועה בבית האח הגדול, mm -hmm. מכריזים עליה כמנצחת, ואומרים לו, רגע, לפני שאת יוצא, יוצאת, את תגידי לנו, את עשי חשבון נפש. Mm -hmm. העיסוק הזה, הוא עיסוק שנורא. מעניין אותי להבין mm. מה מתחולל בנפש של בן אדם שהוא דווקא, שעכשיו הוא מנהיג של מדינה, שהוא נמצא באיזשהו משבר. מאוד מאוד מעניין אותי לראות מה מתחולל בנפש בן אדם ומה ההבדל בין בני אדם. זאת אומרת, מה גורם לבן אדם אחד להגיע ולהיות, אדם, אני לא יודע, פושט רגל, אדם, מסתובב ברחוב וגר על ספסל, ולבן אדם אחר להפוך להיות נשיא ארצות ארה״ב. Mm -hmm. והבן אדם אחר להפוך לאיש הכי עשיר בעולם. זאת אומרת, מה, מה בנפש מתחולל, מה בתודעה מתחולל אצל האדם, שגורם לו להגיע לאן שהוא הגיע? זה נורא מעניין. מדהים. הילדות שלו, האם זה המשפחה שלו, ההורים שלו, אדם שהוא נתקל בו, טראומות שהוא חווה. מה קרה שם, בתוך הדבר הזה שגרם לבן אדם הזה להפוך למישהו? איך זה אצלך? איך זה, מה, מה גרם לי? ما, מה המפגשים בדרך שהביאו אותך לאיפה שאתה היום? שיחקת בסדרות, אתה יוצר סדרות. Uh, את מה שהוביל אותי גם... זה שאני, שבג... תשמע, אני, אני באמת זוכר שבכיתה א', כן. uh, אמרתי, כששאלו אותי מה אתה רוצה להיות שתהיה גדול, אמרתי שחקן. והאמנת בזה. ו... לא, אני אגיד לך מה אמרתי שחקן, או כדורסל או תיאטרון. אוקיי. כדורסל לא גוועתי. כל <laughs> הזמן <מה laughs> הייתי עסוק <הסוג> בכמה <laughs> אני... לא, באמת, הייתי <laughs> נמדד כל הזמן, הוא, הוא, הוא uh, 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 שם כזה סימנים <laughs> בזה, מודדים אותי, <laughs> לא גובע, <גווה, laughs> לא גובע, <גווה, laughs> ומשחק <laughs> כדורסל כל הזמן, ממש, <laughs> זה היה החלום. <laughs> <laughs> ואהבתי כדורסל, התקופה של מכבי תל אביב, היה עם הקבוצה של המדינה, זה כל המשחקים, זה לראות, זה להיות בטירוף. ותוך כדי, אבל ידעתי שנמצא עוד שחקן, ואז הקמתי בכיתה דבר, קבוצה שקוראים לה, קבוצת, הת... קראתי לזה... קבוצת ההצגות, משהו כזה, וכל יום שישי עשינו הצגה לכיתה. ואז התאמנו כל השבוע, והייתי מביים את כל הילדים, ואומר להם מה לעשות, וכותב, חבורת ההצגות, נזכרתי. עשינו את זה. כאילו, אתה יודע, אולי גם משם הגיעה, כל היזמות הזאת. כן. אבל זה היה ממש ברור לי שזה הסיפור שלי, כאילו, באיזשהו מקום, וזה היה המון המון שנים לשכנע את כולם שזה הסיפור שלי. עכשיו, בעצם הגעתי ללמוד תיאטרון אחרי שעיפו אותי עם בית ספר. כן. עיפו אותי עם ספר בכיתה י', הגעתי לבית ספר, מה שקרוי היום דמוקרטיה, אז קראו לו הנישואי בירושלים. למה העיפו אותך? תסתכל עליי. אהבת את התוך גבולות? אהבתי, לא, הייתי ילד מאוד מאוד טוב, אבל היה לי, היה לי קשה ללמוד. היה לי קשה ללמוד, ועברתי, אתה יודע, היום יודעים לקרוא לזה בשמות, קשב וריכוז. כן, אני לא מאמין לזה, אתה יודע. אתה לא מאמין לקשב וריכוז. לא. אז למה אתה מאמין? זה תירוץ מי... שאנחנו ש... מספרים לעצמנו לוותר עוד פעם לילדים שלנו. תשמע, וולה. אני הלכתי לאבחון, נתנו כן. לי תוספת זמן. כן. אף פעם לא היה לי בעיה יותר מדי ללמוד, כן. אמא שלי מורה, הייתי ילד חרשן, כן. לא, הייתי... לא הייתי זכנון. אבל זה מה שכולם סיפרו לעדי בכיתה, שיש להם בעיית קשב וריכוז, ואז הם נשענים על זה, ואז הם לא באמת רוצים ללמוד, והם משאירים רק את הבעיה, במקום לפתור את הבעיה. אתה אומר שזה כאילו... זה תירוץ. זה פוטנציאל לקורבנות. לגמרי. ככה, ככה שמה, אני מרגיש. אני, אני היום אז ב... אני אגיד לך את זה ממני, כן. אני עדיין רואה, שיש המון דברים שהתגברתי עליהם, בגלל שהייתי צריך, לה, אתה יודע, אני כותב המון, כן. ואני שיחקתי באנגלית, mm -hmm. כל מיני דברים עם שפה, אני רואה שהם עדיין מושרשים. עבדתי מאוד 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 קשה, mm -hmm. אבל הם עדיין מושרשים. אני עדיין, אתה שולח לי הודעה בוואטסאפ, אני הבנתי שאני צריך לקרוא אותה פעמיים, mm -hmm. כי בפעם הראשונה לא הבנתי עד הסוף, פעם mm -hmm. הייתי קורא ומגיב. אוי ואבוי ולהקתו, היום אני מבין שאני צריך לקרוא פעמיים. אני רואה שזה כן, אני רואה שעל הרבה דברים התגברתי. אתה מעדיף שישלחו לך הודעה קולית? לא, אני קורא, אבל אני רואה שבעברית עדיין אני עושה המון טעויות. עם המחשב ועם הוורד ועם התיקונים, עדיין לא מצליח להבין איפה בדיוק שמים את הפסיקים ואת הנקודות. עדיין צריך לשלוח חומרים שלי להגעה, עדיין עושה טעויות, אבל... אני התגבר, על רוב הדברים התגברתי. כן. זאת אומרת, זה... זה אני לא חושב שזה... אז, גם אז לא היה תירוצים, כאילו אמרו כן. לך שאתה עצלן. Mm -hmm. אני חושב שבפער בין זה שאתה... להגיד לך שאתה עצלן, לבין זה שבאמת יש בעיה, כן. או לבין זה שאנשים מגזימים את זה, כן. אז זה כבר יש איזה אמצע, וזה חלק מהעידן שאנחנו נמצאים בגמרי. בו. לגמרי. אז כן, אז הייתה בעיה, אבל העיפו <אח> <יפוטים> אותי מבית ספר, <אח> הגעתי לניסוי, נכנסתי לשיעור תיאטרון, ופתאום כאילו, זה היה הבית שלי, כאילו זה היה, <אח> זה, זה הדבר שלי, כאילו זה <אח> הסיפור שלי. אז כמובן, אתה יודע, זה לוקח, תנועת נוער נורא מאפשרת ל... ליצירתיות שלך לפרוח. זאת אומרת, הייתי בשומר הצעיר ויכולתי לעשות uh, הצגות, uh, חיקויים, שטויות, <אח> <אח> כאילו מה שבא, ולהיות כוכב ב... בעולם הזה. אבל צבא, ועיכובים, ונפש, וטראומות, וזה, זה פשוט מתעכב. ועד שמגיעים לדבר עצמו, לוקח הרבה שנים. אז באמת בצבא, זה גם לך לעצור רגע את החלום, נכון? חד משמעית. איפה היית בצבא? הייתי בעורב נחל. שנת, נובמבר 6 התגייס, 96. ודי מהר הגענו, זאת אומרת, שמונה חודשים לתוך השירות כבר היינו בלבנון. וואו. אבל גם שם, אני זוכר שהקמתי, שהלכתי, זה היה בדלת, mm -hmm. ואמרתי למ"פ שלי, למפקד המוצב אז, אני רוצה לעשות יום שישי הצגה לחברה. אתה עושה מה שאתה רוצה, תשמח. <laughs> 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 ואז הבאתי איתי ספרים, עשיתי שני דברים, הבאתי איתי ספרים וביקשתי מאחת המש"קיות, היה לי מלא תחפושות בבית, לשים אותן בקיטבג ולשלוח ללבנון. ענק. חתמתי על עוד קיטבג, היה קיטבג תחפושות. גדול. וקמנו במה במוצב, עשינו פשוט ערב. של צחוקים ומערכונים, מחנוך לוין ועד לחיקויים של, של חיזבאללה, כאילו כאלה, <laughs> כל מיני, כאילו דילמות בחייו של חייל חיזבאללה, כל מיני, <laughs> או כל דבר אחר שהצחיק אותנו, חיקויים <laughs> בתוך המוצב כזה. <laughs> מה שהיה מדהים, אתה יודע, יושבים 150 חבר'ה ופשוט נקרעים <laughs> מצחוק. <laughs> עכשיו, אני זוכר שקודם כל אחת לחודש אני לא נמצא כי אני ירדתי לארץ. כן. <laughs> <laughs> ובשעה וחצי הזאת שעושים את המופע אחרי ארוחת יום שישי, יש עדיין שומרים, אתה יודע, עדיין שמונה, תשעה, לא זוכר כמה אנשים עומדים בעמדות. אנשים יכלו להרוג אחד את השני בשביל לא לשמור בשעה הזאת, לחתום, <laughs> על, כי הם היו ש... שומעים את הצרחות של הצעקות מלמטה. <laughs> אז כאילו, כל הזמן הייתי בתוך הדף, כאילו, לא ויתרתי על זה לחלוטין, אבל אתה יודע, אתה לא בסיטואציה. אני אומר, זה הרבה פעמים היצירתיות באה לידי ביטוי ב... כחלק מ... מהרצון שלנו להחלים ולטפל בפצעים שלנו. אתה יודע, דרך הומור, דרך דרמה, אנחנו בעצם, אני מרגיש שהרבה פעמים הדבר הזה היה כדי לטפל בעצמי, קודם כול, וכדי לברר עם עצמי מה בעצם עובר עליי ועל אחרים בסיטואציה הזאת. מעניין אותי מה לקחת באמת מהשירות הצבאי ככה להמשך הקריירה. כאילו... תראה, כשהגעתי לניו יורק ולמדתי וסיימתי והבנתי שאני צריך להתחיל ליזום משהו, ועשיתי, בהתחלה הקמתי קבוצת... תיאטרון ישראלית. ואחר כך, הדבר הבא שעשיתי, זה בעצם היה ממש כמה לילות שכתבתי הצגת יחיד על השירות הצבאי שלי, mm -hmm. ואז הבנתי שאני לא רוצה לכתוב רק על השירות הצבאי שלי, שאני רוצה לכתוב על אבא שלי והשירות הצבאי שלו, ועל חברים, ועל אנשים שהיו אחריי ולפניי, ומלחמות שבחיים לא הייתי, ומלחמות mm -hmm. שנעשו לפני שנולדתי. אז יצרתי דמות שקוראים לה צביקה חייל, והוא כאילו mm -hmm. מין חייל אבסורד כזה, והוא מספר את הסיפור ברצף. אבל כמעט אה, רצף תודעה כזה, כאילו okay. קופץ ממלחמה ללחמה, מאירוע לאירוע, והוא מדבר כאילו בבליל מבולבל מאוד כמין חייל עלום קרב כזה. והעליתי את זה בניו יורק, mm -hmm. באנגלית. אבל אה, סיפור מסגרת היה שבאחד, עבדתי בבית קפה כסטודנט, והגיע מישהו חונה את המונית, יוצא mm -hmm. ומבקש ממני קפה, במבטא הכי ישראלי שאתה יכול לדמיין. <laughs> כן, I have please the coffee in this, please the milk. ואני אומר לו, אחי, אתה ישראלי, כאילו, בוא נדבר עברית, כאילו. הוא לא רוצה, הוא לא מסכים. והוא מתעקש לדבר איתי גרוע. ואני כזה, אוקיי. והוא ממשיך להגיע לבית קפה, ואני אומר, זו דמות נורא מעניינת. והשלחתי עליו שהוא בעצם עזב את הארץ. והוא שונא את ישראל, והוא לא רוצה לדבר עברית יותר, למרות שברור שהוא ישראלי ועובד במונית. בעצם יצרתי לצביקה איזה סיפור בניו יורק, שהוא בעצם גר בניו יורק, עזב את ישראל בעקבות מלחמה כלשהי, לא חסר פה, ופשוט מתכחש למקום הזה שבתוכו, ובעצם העליתי את ההצגה הזאת. זה גדול שבמפגשי יום-יום אתה מכניס את זה ליצירה שלך. כל, הכל, תראה, הלוח... בצק היצירה, או ביומיום שלנו. וואלה. Uh, אני לא יכול לשבת בחדר אטום וסגור וליצור, זה לא יקרה. כן. אני חייב להיות בחוץ, אני כותב בבתי קפה, mm -hmm. אני כותב כשיש המון רעש, ככל שיש יותר רעש, אני כותב יותר <laughs> טוב. <laughs> uh, וכולם מסביבי, מבחינתי, הם דמויות. ענק, ענק. הכל, הכ הכ הכל <laughs> הוא דמויות, <laughs> כאילו. כן? <laughs> אתה יודע, אני יושב אתמול בבית קפה שהוא גם חנות ספרים ברמת גן, וניגש את מישהי ו... אני מבקשת רק לזכור שהקפה נסגר בשעה חמש. אז מי שרוצה להזמין, זה הרגע. עכשיו, באותו רגע אני רוצה, אני רוצה לעשות אותה. אני רוצה לעשות סדרה של אישה שעובדת בחנות ספרים, ויש לה גם בית קפה, והיא גם מהירה לכולם, וגם קוראת, וגם... זה כבר דמות. כן. זה לא איזה מין, אתה יודע, אני חושב שאנשים מחפשים השראה בכל מיני... והיא פה. לא צריך ללכת רחוק. כלום, שום דבר. זה ממש נמצא פה כל הזמן, אני פשוט... אתה יודע, באמת, אם היו מביאים לי פאה באותו רגע ומצלמות הייתי עושה אותה, כאילו, זה ההתלהבות. כן. זה מעניין מה שאתה אומר, כי אני רץ ואני כל הזמן מפוגש ילדים שרצים איתי ואנשים, וזה הקונספט. הם נדבקים אליך אגב? הם רצים והם מתעייפים מתישהו, אבל אני לא צריך יותר מהדקה הריצה איתם. אתה רץ ומצלם, לא את כל הריצה. לא, לא את כל הריצה. אבל הם פתאום באים, הם מתמגנטים. דבר ראשון כבר, מרוב שמכירים אותי כבר, אז אני מזהה מרחוק, כאילו, את המתלחששים עליי או צועקים רומא מהאכפן, אני מבין שהולכת להיות סיטואציה, ואז אני שולף את המצלמה. וזה מה שכל כך מעניין לאנשים, את האינטראקציה שלי עם הדמויות שאני פוגש בריצה, <אנ> עם <אנ> אנשים ביום-יום, ובזה הם עפים על זה. אז הם יכולים לשאול אותי הרי שאלות, או שאני שואל אותם, ובאמת איך שאני מכיל את כל הסיטואציה, זה מה שכל כך מעניין אנשים, אז זה, זה מדהים לראות את זה, וזה, וכל מה שאתה מספר, שאתה... חי את היום-יום שלך, ואתה חווה כל כך הרבה אין דברים, על חווה אנשים. אנשים. וואו, אין על אנשים. וואו. אנשים זה הכי מעניין, אתה <coughs> יודע, זה כאילו, בכל הטיולים שעשיתי, <coughs> בסוף בסוף נופים וזה, וזה, אני, אני מבין את כל הטבע וכולי, לא כל כך מחבב את זה, אבל מבין את זה. <coughs> בסוף מה שמעניין אותי זה לשבת עם בן אדם. נכון. <coughs> בסוף מה שמעניין אותי זה להצליח לדבר עם בן אדם מקומי, ולשמוע איך הוא רואה את העולם. זה לשמוע מה היום-יום שלו, איך הוא נראה, מה הילדים שלו עושים. זה מה שמעניין אותי, כאילו, אני ממש כאילו כמעט, אתה יודע, אוותר כמעט על הכל רק בשביל השיחה הזאת, בשביל ה... אחי, אתה לפתוח פודקאסט. אולי זה מה שאנחנו צריכים לעשות, הדבר, נצטרף אליך. טוב, כן, אני גם... אתה יודע, זה, מה יותר מעניין מזה? נכון, אנשים. באמת, מה יותר מעניין מזה? אני לגמרי איתך, לגמרי ככה. ילדים, אנשים, זקנים, זקנות, הכל מרתק. אנשים זה פשוט דבר מרתק מאוד, ובעיקר איך הם רואים את המציאות, זה ממש, ממש, זה פלא בעיניי. גם ממש אהבתי שאמרת שכולם דבויות בחיים שלך, אז היה לי סיטואציה שחזרתי מזה אפטר, אז חבר'ה מהצוות באו לאסוף אותי עם הרכב, ואני נכנס לרכב, כולי מבסוט. בוקר טוב לעוד דמויות בחיים, בוקר טוב לכל הדמויות בחיים שלי, וכזה כולם נקראו מצחוק, ואני כזה... כן, זה עוד בוקר עם חבר'ה מהצוות, שחוויתי איתם את החוויה הצבאית, על ראשי את החברים מהמעגל הזה של השנת שירות, ואת החברים, לאורך החיים אנחנו צוברים חברים, ואת <מת> כל המעגל שלו והדמויות שלו, וגם ה, מה שהוא למד בחיים, לא יודע, זה מעניין, ואני לגמרי מתחבר. זה מאוד, מאוד מעניין, אומר. וגם אנשים מסוימים, מתקופות מסוימות, מפעילים אצלנו מקומות אחרים בנפש. <מת> זאת אומרת, איך אני מתנהג? אתה יודע, למשל, איך אני מתנהג בקבוצת וואטסאפ המשפחתית, כן. ואיך אני מתנהג בקבוצת אה, וואטסאפ של הצוות שיצר את האלף, mm -hmm. ואיך אני מתנהג בקבוצת הוואטסאפ של הגן, mm -hmm. של הילד או של הכיתה של הבן הבכור, או של... אה, אה, זאת אומרת, איפה אני זורק בדיחות, mm -hmm. איפה אני לא מעז, כן. איפה <laughs> אני, כאילו עכשיו הבן אדם הרי... אולי כן. איזה... עכשיו, מישהו שנורא חשוב לי, אז אני לא אזרוק את הבדיחה הלא רלוונטית. למי אני שולח עכשיו איזה שטות? כן. זאת אומרת, איך אנחנו בעצם מגיבים, ואיך מגיבים אלינו, בתוך כמה אותנטי, וזה מעסיק אותי מאוד, כמה אותנטי אני נשאר mm -hmm. כל הזמן. גם mm -hmm. עכשיו בשיחה הזאת, שאני יודע שכאילו, תח... כמה אותנטי אני mm -hmm. בא, וגם החלקים הפחות מוצלחים שלי יוצאים החוצה, mm -hmm. והחלקים הפחות יפים שלי יוצאים החוצה. זה מעניין אותי לראות. אגב, כשאנחנו פה בשיחה כזאת, בפודקאסט, אתה... הם מקבלים את עצמת... אותך... ב... בחלק הכי, אחי... לא יודע אם הכי אמיתי, אבל גם איזה דמות שלך, אבל יותר פתוחה. כי אם אמרת שאתה בקבוצות וואטסאפ שונות, ובכל אחת מהן אתה אברהם, סוג אחר של האברהם, אז פה אני חושב שהם מקבלים יותר צדדים. ברור שעכשיו אתה לא שחקן באיזה דמות, או משחק דמות. כן, אני מנסה מאוד, אני מאוד מאוד מנ... אני מאמין... Mm -hmm. ש... אפרופו, דיברנו על אמת. כן. אז אני מאמין שאותנטיות היא המוצר הכי, הכי בסוף, שהיא הכי... נחשק. לגמרי. כי בסוף אתה רוצה לקנות מהבן אדם mm -hmm. את, ה, את, ה, את זה שאתה מאמין לו, שהוא כן. באמת בדבר הזה. נכון. כאילו, אתה יודע, באמת אה, אה, נאמן למה שהוא. Mm -hmm. וגם אם הוא אומר דברים מכעיסים. כן. וגם אם הוא אומר דברים שהם... אה, זה, אבל אתה מאמין לו שהוא שם, ושזה חשוב לו, כן. שזה יקר לו, ולכן אתה תלך עם הדבר הזה. הבעיה היא בזה שאני מנסה להיות משהו שאני לא, ואני מנסה לעשות דברים שאני לא, נכון. ואני מנסה להגיד, זה מה שרוצים. אתה יודע, הרבה התמודדויות, אפרופו יצירה, זה התמודדויות עם מה הקהל יאהב. נכון. למה הקהל יתחבר. אני רוצה להגיד לך שאחד הדברים הכי גדולים היה הזה, באלף, זה, באלף, זו סדרה נורא פוליטית, והיה <חש> איזה מין חשש כבד, שאנשים, לא היה להם כוח לפוליטיקה. <חש> כאילו, למי שכוח, אתה כל היום שומע את זה. ואז עכשיו לראות עוד ועוד, לראות את זה, זה כבד, ומי יראה את זה? עכשיו, זה הפכה להיות סדרה נצפית בטירוף. Mm -hmm. זאת אומרת, אה, כי, כי יש שם איזה אמת, שחיים לה הרבה מאוד אנשים, יש שם אמת, יש שם דמויות אמיתיות, יש שם אה, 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 סיפור אמיתי, ואנשים כמהים לדבר הזה. Mm -hmm. ופתאום התגובות הכי מרכזיות שאני מקבל ברחוב, זה האמנתי שזה האנשים. האמנתי שזה קרה, האמנתי שהכנסת לי מצלמה לאיפה שאני, למאחורי הקלעים של הפוליטיקה הישראלית. <מח> וזה אנשים אה, מתמגנטים לזה בטירוף. אז אתה יודע, זה הרבה פעמים בתוך הדיון על, אתה יודע, אני מסתכל הרבה על מה התיאטרון הישראלי עושה, ועל איך הוא מנסה להתחנף לקהל שלו, ו, ומי יבוא, וכמה, אה, אתה יודע, אנחנו מנסים נורא נורא נורא, אנחנו מדינה, ש... שכולם מנסים להתפרנס, נכון. כולם מנסים להחזיק את הראש מעל המים, mm -hmm. ולאף אחד אין מספיק. נכון. ולכן אנחנו עושים כל מיני דברים כדי, ש... כדי שיבוא לנו, וכדי שנצליח. אגב, זה גם... זה גם, אין מה להגיד, זה גם מהצד השני שלו מעודד הרבה מאוד יצירתיות. Mm -hmm. אבל עם זאת, אנחנו מאבדים את הנכסים התרבותיים שלנו. איך זה בא לידי ביטוי? זה בא לידי ביטוי שאנחנו נמשיך ונעשה אה, ב... Uh, עוד ועוד uh, פרויקטים מסחריים כמה mm -hmm. שיותר, ויש דברים בתרבות שאי אפשר אה, לכמת אותם, אי אפשר לאמוד mm -hmm. אותם. החשיבות שלהם היא לא חשיבות של כסף, כן. והיא לא חשיבות של כמות, היא חשיבות מעצם היותם mm -hmm. קיימים. זאת אומרת, יש דברים שנעשו בתיאטרון הישראלי, שהכול יושב עליו, mm -hmm. בקולנוע ישראלי שהכול יושב עליו. תחשוב מציאות שבה בתיאטרון הישראלי לא היה חנוך לוין. כן. ולא היה... אה, לימדתי פעם אה, בני... לימדתי הרבה בני נוער. ויום אחד באתי עם רעיון למנהל של הסטוד, אמרתי לו, נעשה איתם ערב, חנוך לוין. הוא אומר mm -hmm. לי, הם, הם לא... זה לא החבר'ה, אתה יודע, הם עוד פעם, אינסטגרם, טיק טוק, mm -hmm. וזה, איפה הם, מה? הם התחברו. עכשיו, כשיש משהו שהוא על-זמני והוא נוגע בנקודות האמיתיות של הנפש, mm -hmm. כולם מתחברים, לא משנה בני כמה הם. Mm -hmm. עכשיו, עשינו קטעים, ערב קטעים. אחד, הם התחברו, הם עפו על זה. Mm -hmm. שתיים, וקטעים קשים. ושתיים, ההורים שלהם עפו על זה. Mm -hmm. ונקרעו מצחוק, כי יש שם איזה אמת, איזה אותנטיות. עכשיו, תחשוב על התיאטרון הישראלי של חנוך לוין, היה בא היום, אומר, בוא, יש לי מחזה להקריא לכם. Mm -hmm. הם זורקים אותו מכל המדרגות. כן. ניסים אלוני. מעניין אותי לשאול לא אותך. לא משנה, כל כמעט, גם היום בקט mm -hmm. לא היה מתקבל לתתחון הישראלי, כן? אבל איזה מין תרבות אנחנו בלי שכל הענקים האלה יוצרים איזה רבדים? אני לא מדבר על קולנוע גם, mm -hmm. כמובן, ועל אומנות בכלל, אבל אתה חייב שיהיו לך עוגנים ונכסים תרבותיים במדינה, ולא רק מסחרי. והמדינה mm -hmm. צריכה... להבין שזה האינטרס שלה. כן. אתה אומר שבתכלס, אם עכשיו מי שמשלם לך את המשכורת כדי שתיצור סדרה, יש לו את האינטרסים שלו, אז אתה לא יכול להתעסק באותנטיות שלך ולהביא רעיון אותנטי חדש, כי הוא כנראה לא יתקבל. אתה צריך לבוא לספק את הסחורה. אני לא, אני אומר שלהפך, במקרה שלי זה הוכח אחרת. כן. הבאתי את הדבר הזה שהוא מאוד, ו... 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 ונתנו לי את... לעשות את זה. את חופש היצירה? כן, נתנו לי את חופש היצירה. איך הצירה? הגעת לזה? זה לא מה שכל אחד מקבל. אני... זו שאלה נורא טובה, אני לא יודע להגיד לך למה בעצם, אבל הייתי מאוד נחוש, <אח> ומאוד היה לי חשוב לספר את הסיפור הזה. ואני הרבה פעמים, כשאני בא להסתכל על סיפורים, אני לא מסתכל עליהם רק מהזווית של uh, uh, מה יעשה אותי, מה יגדיל אותי, אלא <אח> באמת, למה הסיפור הזה חשוב שיסופר בעולם? מה השליחות של הסיפור? בניגוד אליי. אם <אח> לסיפור עצמו יש שליחות, יש, יש לו מסר, יש לו משהו להעביר לעולם, אז הוא יסופר, בסוף מישהו ייתן לו okay. את הקרדיט להיות מסופר. כן. Okay. כי אנחנו חיים במקום שבו הדבר הזה משנה תודעה, זה חשוב להבין את זה, זה משפיע. יש לזה חשיבות לסדרה הזאת. תהיה חשיבות גם בעוד עשור ובעוד okay. 20 שנה, יסתכלו עליה, ילמדו ממנה, ידברו. אני יודע גם היום שמדברים עליה באקדמיה, שמקרינים אותה, שמנהלים okay. סביבה פולמוסים, זה, יש לזה ערך. Mm -hmm. ואני שמתי לעצמי כ... כ... כיעד uh, לעסוק בדברים שהם, uh, שהם, בניסיון לעסוק בדברים שהם אמנות נשגבת, שיש לה חשיבות גם mm -hmm. לאורך שנים, ו... ו... ושהיא באמת תשפיע פה על משהו. אני חושב שבדבר הזה זה קרה. אף אחד לא צפה שזה יקרה ככה, mm -hmm. אבל הכוונה... הכוונה היא מאוד משמעותית. זה לא סותר את זה שאני יכול להשתעשע ולעשות דמויות ולצחוק, זה לא קשור. אבל אני רוצה כאילו להגיד דברים מורכבים על המקום שאני חי בו. ואני רוצה לספר סיפורים מורכבים, ואני רוצה להשפיע שאנשים לרגע אחד יסתכלו על הסיפור הזה מחדש. מדהים. אני רציתי להוסיף על מקודם, שדיברנו על האותנטיות, זה אחת הסיבות שיצאתי עם הפודקאסט, כי... קיבלתי הרבה תגובות, אני פוגש אנשים שפגשים אותי, ולשיחה יותר עמוקה, ואומרים, תשמע, אתה הרבה יותר uh, עמוק ומעניין ממה שחשבנו, חשבנו שאתה נורא שטחי, אתה מעלה את הסרטונים מהדקה, כאילו חשבנו שאתה סתם בן אדם שרץ יחף. ואז כן. ואז רואים שיש תוכן, ובזה גם רציתי לצאת עם הפודקאסט, שאנשים יבואו וישמעו קצת את המחשבות שלי על העולם, ושיראו מי אני ומה, כן. אני ומה אני, ומה אני עושה בעולם הזה, וגם להביא אנשים מעניינים כמוך, ואנשים מעוררי השראה כמוך, וי ולדבר על החיים ולדבר על נושאים ממש מעניינים, וזה אחת הסיבות שיצאתי עם הפודקאסט הזה. נכון. וזה מדהים לפי דעתי, אני יוצא, העליתי עד היום פרק אחד ויש לי מלא תגובות, וזה ממש מעניין אנשים. זה בהחלט, אני חושב שאנשים צריכים, רוצים. אמרתי לך, השאיפה ה... אתה יודע, אני לימדתי הרבה מאוד שנים. גם משחק, גם באוניברסיטה לימדתי עמידה מול קהל, לדוגמה, או שיפור ממוניות תקשורת דרך תיאטרון, או כל העולמות האלה שאני נמצא בתוכם. ברגע שאתה מביא לאדם משהו שהוא מזהה, אתה יודע, אחד הדברים שאני תמיד אומר בהרצאה לעמידה מול קהל, אני אומר להם, ברגע שהאדם בצד השני יזהה שהמסר, שמה שיש לך יכול לקדם אותו, הוא יהיה קשוב. Mm -hmm. זה כמעט אוטומטי. זאת אומרת, ברגע שאני מרגיש עכשיו שלרום יש מה לתת לי שיעזור לי לצמוח, שיעזור לחברה שלי לצמוח, שיעזור למשפחה שלי לצמוח, שיעזור אה, לחברים שלי לצמוח, שיעזור למדינה שלי לצמוח, אני אעצור את הכל ואני אקשיב לזה, כי אני מרגיש שזה... אני עוצר כדי לאכול, כי זה עוזר לי. <laughs> אני עוצר כדי לישון, כי זה עוזר לי. אני צריך, אני צריך לשתות. <laughs> אז זה, זה הדברים שצריך להבין אותם. ברגע שיש משהו עמוק, רציני, שבאמת יקדם אותי, אני אומר המילה המקדם אולי לא מתאימה עד הסוף לכל הדברים, זה לא רק קידום במובן של אני אעשה יותר כסף, אני אצליח יותר, אני אתפרסם יותר, אני לא יודע מה יותר, אלא מבחינה נפשית, mm -hmm. כאילו יש לי את היכולת ה לה להבין בתוכי משהו שיעזור גם לך להבין בתוכך משהו. Mm -hmm. עכשיו, כשאתה בא עם רומא יחפן, כן. שהוא רץ, לא יחף, אז בעצם הפעולה הזאת, למשל, אני הסתכלתי על זה הרבה פעמים ככה בסרטונים שלך, שיש בזה משהו מורד. כן. כאילו, מה, אתם רצתם עד עכשיו עם נעליים, mm. אבל אני רץ בלי. נכון. ובואו נראה מה קורה בדבר הזה, וזה מעלה מלא דברים, כי זה, זה לא, לא מסוכן, לא ייתקעו לך, חד... כאילו פתאום כן. יש איזה משהו, זה לא סתם רק הפעולה, נכון? ש... אני לא טועה. נכון, אתה מערער גם נראה לי את כל התפיסה ש... שבן אדם גדל עליו. נכון. כל החיים דוחפו לנו נעליים מגיל מאוד צעיר. נכון. ויש לזה הרבה השפעה עליך. זה, זה נכון, ויש כאלה מלא דברים. נכון. יש כאלה מלא דברים שאנחנו, שאני מטיל בהם ספק, נכון. ואני שואל לגביהם שאלות, ואנשים, כשאני עושה את זה נכון, אז הם, אז הם מוכנים ללכת בדרך החשיבה. אז אני חושב שאחד הדברים המדהימים בעם שלנו, זה באמת, והוא, והוא מסוכן, כי הוא, הולך, כי הוא הולך לכיוון לא טוב, זה באמת יצירתיות מחשבתית mm -hmm. והיכולת שלנו לחשוב מחוץ לקופסה, mm -hmm. שהפך להיות ביטוי שגור ומשעמם, אבל באמת לחשוב מחוץ לקופסה, ובעיקר לאפשר לנו לשמוע קולות שאנחנו לא כל כך אוהבים לשמוע. כן. כי הקולות האלה, הם קולות שיכולים לקדם אותנו. אם אני אהיה מסוגלים לנהל עליהם דיאלוג, גם אני מוכן להקשיב לאנשים שחושבים הפוך ממני, ואני מוכן לאתגר את החשיבה, אז הפעולות האוטומטיות שלנו ייפסקו. התגובות... הפובלוביות שלנו, התגובות האוטומטיות האלה של uh, uh, עושים לנו ככה, אז אנחנו מגיבים ככה, ועושים לנו ככה, ואנחנו עושים ככה. ואת, אז נראה שגם הפוליטיקה שלנו משתנה. כן. כי הד, הה, התהליכים החברתיים מאלצים אותנו לחשוב ולהיות קשובים בעיקר. תראה, להיות שחקן בעיניי, לפני הכל, כן. זה להיות אדם מתבונן ומקשיב. אוקיי. לא משדר. כי אם אתה מתבונן ומקשיב, אז uh, אתה יודע, לישטרסברג אמר, uh, שאלו אותו, כאילו, מה זה אקטינג? אז הוא אמר, אקטינג is reacting. Mm -hmm. זו מילה מאוד מאוד יפה בעברית, באנגלית. Uh, ה-reacting הוא למה שאתה הבאת לי. אני מגיב אליך. אז אני צריך להיות קשוב. קודם כול, כשחקן, אני חייב להיות קשוב לפרטנר שלי. אני חייב להיות קשוב למחזה, אני חייב להיות קשוב למשחק. אני חייב להיות בקשב, אני צריך לאמן את עצמי להקשיב. <אנ> לאמן את עצמי להקשיב, ודיברנו מקודם על התבוננות בדמויות. נכון. אז לאמן את עצמי בלהתבונן, זה בדיוק ההפך מ-אני, אני, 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 אני. יעשו עליי, ידברו עליי, ישדרו אותי, יראו אותי, זה <אנ> לא זה, זה הפוך, <אנ> זה להקשיב ולהתבונן, ולהסתכל ולקבל מזה ולספוג את זה, ולא להתנגד. <אנ> ואתה חושב שהדור הצעיר עכשיו, אין לו את זה. אני לא כזה נגד הדור הצעיר, כן. אתה, לא, אני, אני חושב שיש להם דברים נפלאים אחרים לא, גם. לא, בטוח שיש להם דברים נפלאים אחרים. יש להם אחרים. דברים נפלאים, והם בעיניי בהרבה, אני מסתכל על הבן שלי, שהוא בן 12, מנעדי uh, סקרנות מדהימים שלא היו נכון. לי. זה uh, נכון. יכולות, uh, יכולות uh, פנומנליות בתחומים שונים, יצירתיות, וואו. אתה יודע איך אני אירחתי פה ילד בן 14, בפודקאסט. אתה אירחת, או הר... תארח. אירחתי הר... פה. הר... הר... הפרק מאוד מעניין. זה הרי מאוד... הרי חשוב להביא את הדור הזה של ברור. לבוא ולדבר איתו, ואיך הוא תופס את העולם. מאוד <laughs> <מעניינים>. <laughs> <laughs> הם מאוד מעניינים. נכון. הם מאוד מעניינים. עשיתי להם, הזמינו אותי בהתנדבות לעשות להם שיעור משחק. <laughs> נורא מעניין מה שהם מדברים כן. עליו, ונורא מעניין לראות איך הם מגיבים לדברים, ו... ועוברים עליהם דברים, והם חושבים מחדש על דברים. נכון. אנחנו צריכים אנשים, וזה בהקשר של המדינה, אנחנו צריכים אנשים שחושבים אחרת, ואנחנו <laughs> צריכים להקשיב להם, כי אנחנו נתקעים. <אח> אנחנו נתקעים בלופים, וזה בסדר, גם להיתקע זה בסדר, <אח> גם אני נתקע, גם אתה בטח נתקע. כן. <אח> ואתה בא, עושה, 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 ואז אומר, רגע, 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 נתקעתי עם הרומא החפן, עכשיו <אח> אני צריך לעשות פודקאסט, למה אתה עושה פודקאסט? <אח> כי אני, פתאום מגיבים לי במשהו אחד, ואני אומר, בוא נשנה שנייה הכיוון. <אח> גם אני הרבה פעמים אומר, רגע, משהו נתקע, אני לפני <אח> שבועיים הרגשתי... שמשהו נתקע לי mm -hmm. ולא מתקדם, ואני לא מצליח להבין מה הוא, ואני צריך לפענח אותו. אז, אז זה גם לשבת ולהתייעץ עם אנשים, זה גם ללכת לטיפול, זה גם לשמוע אנשים, זה גם לכתוב לעצמי מה אני בעצם רציתי, מה המקור שלי. זה גם להקשיב לקולות אחרים בתוכי, כן. כי גם בתוכנו יש קולות ודמויות. דמות אחת שנורא רוצה עכשיו להשתעשע, ולעשות דמויות, ולעשות צחוקים, דמות אחרת שרוצה להמשיך לכתוב, דמות אחרת שרוצה אה, אה, שאני חולה. דמות אחרת שרוצה לעזוב את הארץ, יש מלא דמויות, ואנחנו צריכים איכשהו בתוך במת החיים הזאת לנסות עכשיו להקשיב לכולם, לתת להם מקום. זה חלק מהתהליכים שאני עברתי, ואני כל פעם חוזר אליהם ומקשיב להם ושומע אותם, ואומר, רגע, אז לא הקשבתי לדמות הזאת. <אח> וזה גם במה שקורה במדינה הרבה פעמים, שקולות מסוימים מושתקים לתקופה מסוימת, כי אנחנו נורא כועסים, כי אנחנו נורא זועמים. כמובן, אפשר להבין את הכעס ואת הזעם. אבל אנחנו חייבים להקשיב להם. כן. אני חושב שהרבה פעמים אנחנו גם לא פותרים באמת את הבעיות. לא פותרים את לא הבעיות. לא פותרים את הבעיות, ו... mm -hmm. וגם כשזה כאילו אורך ההיסטוריה, הפוליטיקאים נשארו אותו ראש, אותם פילוטיקאים, ושחיתות יש בכל מקום, אבל אני לא כזה רוצה להיכנס לדבר על פוליטיקה. הם, לא... ב... <laughs> הם לא, הם לא... <laughs> אני אגיד לך מה זה, כשהייתי בהודו, <laughs> <laughs> נסענו אחרי ניו יורק להודו, אני ורינת אשתי, כן. היא נורא רצתה, ואני אמרתי, יאללה, זורמים. ואני נורא סבלתי בהודו, <laughs> לא בשבילי. <laughs> אבל mm -hmm. קראתי המון, זה מה שיצא טוב. קראתי המון, וקראתי הרבה ספרי אושו, mm -hmm. והמון ספרים, והיה כזה תקופה של לקרוא, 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 לקרוא מלא. ובאחד הזה אני קורא, שהוא אומר על פוליטיקאים, הוא כאילו כותב איזה משהו כזה, כל הפוליטיקאים שלכם אה, אה, פושעים. Mm -hmm. זה היה משפט שהדהד כאילו נורא חזק, ואמרתי, טוב, זה קיצוני. <laughs> זה, אני לא יכול להכיל את המשפט הזה. Well, all your politicians are criminals, וכאילו אתה <קורא>, קורא את זה ואתה אומר לא, ואתה מתחיל להתווכח עם המשפט הזה. כן. ואני במשך שנים התווכחתי עם המשפט הזה, כדי, כדי לזהות מי כן ומי לא, ומה בהם ככה, ומה בהם ככה. <קורא> אבל בסוף, ברור שלא כולם, <קורא> אבל בסוף הם שיקוף של הרצונות שלנו, של המאוויים החברתיים שלנו. אתה חושב? כן. ש... אנחנו נורא רוצים פתרונות קלים ומהירים, כן. מופיעים האנשים שמביאים לנו פתרונות קלים ומהירים. אבל לא מגיעים כשאנ... לפתרון באמת בסוף. אבל כשאנחנו, כשאנחנו מבקשים כחברה להכחיש בעיות, mm -hmm. מגיעים האנשים שמכחישים בעיות. Mm -hmm. כשאנחנו מבקשים אה, אה, להיות הכי צודקים, אז מגיעים האנשים שיצדיקו אותנו. Mm -hmm. הם שיקוף. האנשים האלה הם שיקוף שלנו, ולכן השינוי הוא פנימי, הוא לא, הם לא, הם... אתה מבין? אני לא חושב, mm -hmm. אני מזמן לא חושב, ש... במיוחד, אגב, במיוחד בעידן הזה, שמובילי דעת הקהל הם הפוליטיקאים, הם mm -hmm. המובלים. Mm -hmm. גם בהם יש מישהו אתה חושב? לא, okay. לא מההיבט הקונספירטיבי, okay. אלא ב, שול, שולט בהם הפחד מאהבת הקהל. Mm -hmm. הם רוצים okay. את אהבת הקהל, אני יכול. מבין את זה, אני יכול מאוד להבין את זה, אני גם רוצה מאוד שיאהבו אותי. אוקיי. Okay. אבל אני מבין שלפעמים, אני אגיד לך את זה מתוך שיעור משחק. אוקיי. Okay. אני מבין לפעמים, לא לימדתי הרבה שנים, אבל לימד, מצד אחד לימדתי המון שנים, ואז okay. הפסקתי להרבה שנים. אני מבין שכשאני נכנס לשיעור משחק, כשאני נכנס לביים, יש כמה תלמידים שלא סובלים אותי. אוקיי, okay, למה? והם עוד יותר לא יסבלו אותי במהלך השואה, כי אני אגיד להם דברים שהם לא רוצים לשמוע, mm -hmm. כי אני לא אמחל להם כפיים, כי אני לא אגיד להם כל הכבוד, mm -hmm. כי אני אדרוש מהם, כי אני אכריח אותם להשיג מעצמם עוד ועוד, mm -hmm. כי אני אדחוף אותם להישגיות. וברגע הזה, כשבן אדם מאלץ אותך להתקדם, אתה לא רוצה, רוב האנשים mm -hmm. לא רוצים. נכון. הם רוצים להגיד, אבל, אני, אבל אמרו לי שאני מעולה, mm -hmm. אבל את לא... אבל אם את רוצה להיות יותר מעולה, גם אני, ששולחים לי ביקורת על משהו שכתבתי, שכותבים לי הערות, אני ישר מתעצבן. כי מה, זה מעולה הפרק, מה אתה כותב לי הערות על ה... זה כאילו מישהו מחלל לך את התסריט, כן, כן? נכון. אבל אם אני עכשיו מזקק את זה, ואני יודע שרום בעצם בעדי, והוא רוצה שתצא לי סדרה יותר טובה, או תסריט יותר טוב, או סרט טוב, אני אצליח לסנן חלק מההרות שלו, שיקדמו אותי, זה יעצבן אותי, נכון. זה יכעיס אותי, אבל הוא עוזר לי להתקדם. Mm -hmm. עכשיו, זאת הנקודה. Mm -hmm. ואם אני כל הזמן רוצה שילטפו אותי, וכל הזמן רוצה שימחאו לי כפיים, וכל הזמן שיגידו לי כמה אני נהדרת, וכמה אני נהדר, ואיזה עם נפלא אנחנו, אז כל מי שיבוא ויגיד, בעצם יש גם חלקים פחות מוצלחים בנו, דינו גזר דין מוות כרגע, אנחנו לא רוצים לשמוע אותו. נכון. אבל בעצם האדם הזה שיגיד לנו את הדברים הקשים לנו לשמוע, הוא בעצם זה שעלול לקדם אותנו. הבנתי. מעניין. אוקיי? עכשיו, היו נביאים, נביאי זעם <אח> בהיסטוריה. נכון. הקשבתו להם? בדרך כלל לא. בדרך כלל לא. כי הם כל כך הכעיסו אותנו, הם mm -hmm. כל כך הכעיסו אותנו. דיברנו מקודם על חנוך לוין, הוא כל כך הכעיס הרבה אנשים. Mm -hmm. אתה יודע, זה... אני לא זוכר מתי הייתה פה הצגת תיאטרון שנגמרה בצעקות ובזריקת ביצים, ושיורדת אחרי כמה הצגות, כי היא כל כך קיצונית mm -hmm. באמירה שלה כלפי המקום יש הזה. יש לך גם את הדוגמה החיה של אלוף סטריק שהתריעה. מי רצה להקשיב לו? נכון, אף אחד, הם לא רצו, הם אמרו לו שהכל בסדר. תראה מה קיבלנו. זו שאלה, כאילו, אם אתה יודע, אם אנחנו כבני אדם, אני זה מפגיש אותי עם המקום שאומר, אתה צריך ללמוד להקשיב יותר טוב. לפני שאני בא ואומר לכולם שהם לא יודעים להקשיב, אני אומר לעצמי, קודם כל אני צריך להשתפר בזה. אני חושב שזו בעיה מאוד גדולה ביום-יום שלנו. נכון. אנשים לא מקשיבים. אנשים לא מקשיבים. כן. אבל אם אנחנו אומרים את זה, סימן שאנחנו לא מספיק מקשיבים, אז אנחנו צריכים להקשיב יותר. Mm -hmm. אבל כן, כי אני מרגיש הרבה פעמים, אני מרגיש, אתה יודע, כשהמלחמה פרצה, למשל, אני באמת נעלמתי דום, אני לא ידעתי מה להגיד, לא היה לי מה להגיד. Mm -hmm. גם לא ידעתי מה נכון ומה לא נכון ומה מדויק, פשוט הייתי בעצב עמוק. אני מודה, זה גם עורר בי פלצות מהשירות הצבאי שלי, mm -hmm. וכאב <תוח> גדול מאוד. לקח לי אה, כמה שבועות לחזור קצת לעצמי. ל... לא הייתי אומר לחזור מלא, אבל ל... לחזור לאיזשהו תפקוד ולחזור בחזרה לשאלות. אתה יודע, הרבה דיברו על התפכחות ועל... אני לא חושב שזו התפכחות כמו בחינה מחודשת של הערכים שלך. Mm -hmm. זו בחינה מאוד קשה. כי אתה רואה שבמקום אחד אדם אחד עומד, ואתה יכלת לעמוד באות באותו מקום בדיוק. זו בחינה מחודשת של כל הערכים שלך, ושאלת שאלות מאוד מאוד עמוקה. נכון, בעלי הרבה אנשים חוו את זה. כן, זו חוויה, חוויה מכוננת, זה לא mm -hmm. סתם אירוע מכונן, זו חוויה מאוד מכוננת. Mm -hmm. והיא מחזירה אותך לשאול שאלות, שוב פעם. Mm -hmm. זה חשוב מאוד הדברים האלה. אתה יודע, הרבה פעמים כשאתה שואל שאלות, גם אם חזרת לאותה מסקנה, עצם המהלך של לשאול את השאלות ולהתמודד איתן, הוא התפתחות של הנפש. Mm -hmm. אני ממש אומר לאנשים, תלך לשאול את השאלות, גם אם בסוף תגיע לאותן mm. תשובות, גם אם בסוף, אה, אני לא יודע מה, אה, אולי תחשוב שזה היה בזבוז זמן, אתה תגלה שהדבר הזה, התהליך הזה היה חשוב. Mm -hmm. אני הרגשתי שהמלחמה ולהיות בעזה כל הזמן, אז גרם לי הרבה זה, גם אתה יודע, יש הרבה שעות מתות, אז גרם לי הרבה לחשוב על הבית, וחשבתי הרבה על איך אני חוזר ואני אהיה... בן אדם יותר טוב, אני אומר, בכל פן אצלי, כאילו בעשייה, בריצות, ב ביצירה, בכל דבר. כי שם, שם אתה נקרע עם זה שאתה, ברור, אתה עושה משהו למדינה, ואתה עושה משהו חשוב, ואתה מציל חיים, אבל אתה יודע שאחרי זה אתה הולך לחזור לחיים שלך. ומה אתה רוצה לעשות בחיים שלך, זה היה נראה לי כמו ריסטארט גדול שאני יכול לעשות בעקבות המלחמה הזאת. עשית ריסטארט? עשיתי ריסטארט עם... חשבתי הרבה על כל מה המטרות שלי ומה אני רוצה לקדם אחרי המלחמה, כי יש לי הרבה חלומות שאני רוצה להגשים. אז כל ההפסקה הזאת ולצאת רגע מהיום-יום שלי, ולהתעסק רגע במדינה ולהילחם למען המדינה, אז נתן לי גם הרבה זמן לחשוב על מה אני ארצה שאני אגיע לזה. היה לך דילמה לא לצאת למלחמה? היה לך דילמה למשל שאתה אומר לעצמך, מיותר? כי זה עבר לך, זה באמת בוא, מעניין אותי. אין לי בעיה, אין לי בעיה גם לשתף על זה. אז אני הייתי יותר, אני חושב, בתפיסה הפוליטית שלי מרכז-שמאל, אני חושב. כן. וכן האמנתי שיכול להיות לנו פרטנר לשלום. אומר לך באמת, בשיא הכנות. כן, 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 לא, לו, מעניין אותי ממש לשמוע. ואחרי האירוע הזה, אני לא מרגיש שיש לי פרטנר לשלום, אומר לך, לפחות בצד העזתי, אני, לא, אני לא מרגיש שיש ככה לי... ככה אתה מרגיש גם עכשיו. ככה אני מרגיש גם עכשיו. כשאתה רואה שגם כל כך הרבה אזרחים היו שותפים. עכשיו, mm -hmm. גם, אתה יודע, הייתי בבת מלא כלי נשק ב, ב, בחדרים של ילדים, ובתי ספר... אני, הבאתי, יש לי פה ספרי לימוד מבית ספר, הבאתי לחברה שלי, לומדת פה ערבית, ורואים שם שכל מה שמחנכים אותם, זה פשוט לשנוא אותנו, ו, ולרצות להרוג אותנו. עכשיו, אני לא בא ומאשים אותם, יש אנשים ששולטים באזרחים, ואתה יודע, כל מי שמממן את הדברים האלה. עכשיו, כרגע, עם איך שזה מתנהל, אנחנו, זה לא פרטנר לשלום, אני לא חושב שיכול להיות שלום, ו... אבל לאן אנחנו הולכים? כאילו, لا, אני שואל, כן, אני שואל כן, באמת, זה היה. נורא מעניין, כי כן. אתה יודע, היה לי mm -hmm. איזה מין משהו, איזה דיסוננס, mm -hmm. בין, אני תופס, כאילו, אתה יודע, הריצה היחפה שלך, כן, והשיער, כן, יש בה איזה מרד. כן. ופתאום לראות את זה מתלבש לתוך הצבא, היה נראה לי כאילו לא מסתדר, כאילו, עם האישיות שלך. אז אני אגיד לך מה. אבל אולי זה סתם ברמת בר לא, לא, הדימויים. לא זה לא. היה נורא מעניין. ושניים, אני שואל באמת, כן. כאילו... באמת, באמת, בעומק אני שואל, אני לא שואל את זה ב... לאן המקום הזה הקרוי ישראל, שכולנו כל כך אוהבים, הולך? לאן זה הולך? אז שאלות מאוד טובות, אני חושב שלאורך כל החיים שלי יש את מה שעיצב אותי, ואם זה באתי מהקיבוץ, וזה אהבת הארץ, וזה לעשות שנת שירות, ולעשות גם הרבה מעבר למען המדינה, וגם להתגייס לקרבי. וכל הדברים האלה עיצבו לי את התפיסה, אני חושב, ותשמע, אחרי שעברתי שירות עם צוות ועשינו אינסוף מעצרים, אז אין שאלה בכלל, כאילו, יש בי את הדבר הזה שנקרא לוחם, אז ברגע שלא של... יודע, מפעילים אותנו, אני לא פספסתי יום מילואים אחד גם לפני המלחמה הזאת, mm -hmm. ואני עושה הרבה מילואים, אז אין שאלה בכלל. דבר ראשון, בתור לוחם, אני יכול להגיד לך שהיה לי מאוד כואב. כאילו, זה יכול להיות ערוצים, אבל זה שבשביעי היה את כל הדבר הזה ולא הגעתי לשם, יש לנו חבר אחד מהצוות שקפץ מהבית שלו והלך להילחם שם. Okay. עכשיו, עזוב שניה את המדינה, הממשלה, אחי, שאתה שומע שאזרחים, כן. אזרחים, אתה מכיר גם את האנשים, ברור. הולכים, כמוני מוע... כמוך, כן, והחבר'ה במסיבה, הולך אז... להציל אותם, כן, אז, אז יש בי איזה משהו, גם לכל הצוות שלי, על כן. זה שבשביעי לא, לא טסנו ישר לשם, עכשיו, גם אף אחד לא יודע מה היה, הייתי בו ב-6 בבוקר, היה פה אזעקה, ירדנו פה למקלט עלינו, אחרי עשר דקות עוד אזעקה, ואז מתחילים להגיע התמונות של המחבלים, וגם לא, לא יודע כלום, כאילו, אני לא יודע מה זה. <אז, אז מה, אתה מרגיש אשמה על זה? אתה, אתה מרגיש שיכלת לעשות משהו ולא עשית אותו. הרי ש... שמעו סיפורים על, uh, על אנשים שהלכו וקפצו וזה, אני, אני לא אומר לך שזה מה שהייתי רוצה, גם לא הייתי רוצה למות, אני שמח כאילו אני, שאני פה חי וכן ומדבר איתך, אבל... יש משהו כואב שהמדינה לא סיפקה את ההגנה לאזרחים הזאת, וגם בתור אזרח שהוא לוחם, לא שיש לי כלי נשק בבית, אבל זה שגם אני לא הלכתי וזה. אני לא מרגיש שיש לי שם כבד, אבל אני מרגיש פספוס. אתה, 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 אתה יודע מה מעניין במה שאתה אומר? נו. זה שאני חושב עליו הרבה, הרי המדינה, כן. לצערנו הרב, היא לא מספקת הגנה בעוד... אתה יודע, אני חשבתי על איזה דימוי mm -hmm. בתקופה של האזעקות, זה שרצתי עם הילדים לממ"ד. ו... והם שאלו המון שאלות, ולהסביר לילדים זה תמיד הרבה יותר מסובך, ואתה גם מנסה לגונן עליהם, כי זה גם אתה באיזשהו פחד, ואתה כן. מנסה כאילו כמה שיותר לחסוך מהם את הדבר הזה. וחשבתי הרבה על הרעיון הדימוי, המשוגע, מה קורה אם כל פעם שמישהו גונב משהו מהמדינה, כאילו מושחת, כן. שבסוף הרי ההשלכה של זה היא, היא מוות של אנשים, mm -hmm. כי אם אני גונב, אז יש פחות כסף וכולי וכולי. חשבתי מה ההשלכה של זה, אם כל פעם שמישהו עושה משהו רע נגד המדינה, היה אזעקה. לחשוב mm -hmm. על הקונספט הזה, okay. כאילו. כל פעם היה אזעקה, mm -hmm. ומה קרה, הוא גנב ממשרד ה... לא יודע מה. כן. כאילו. Okay. זאת אומרת, אני מנסה לחשוב mm -hmm. הרבה פעמים, מה קורה, אה, מה... אם כל פעם שהיינו רואים את העוול הנורא שהמדינה עושה לאזרחיה בכל mm -hmm. מיני תחומים, ברווחה, okay. בנכים, ניצולי שואה, כמובן זקנים, חינוך ילדינו וכולי וכולי, היינו יוצאים למלחמה. Mm -hmm. זאת אומרת, זו שאלה שאני אומר, אה, לא יודע אם אני מספיק ברור, אבל אני חושב הרבה על המקום הזה שהעוולות לא נגמרות פה. נכון, וזה חיי היום-יום שלנו. וזה חיי היום-יום שלנו. Mm -hmm. וזה ממש עצוב, כי נכון. הפוטנציאל של העם הזה ושל המדינה הזאתי, הוא באמת פוטנציאל mm. מרהיב. Mm -hmm. זאת אני מסכים אומר... הוא פוטנציאל מרהיב. מרהיב. אתה מסתכל על הרבה דברים שקורים. Mm -hmm. אתה יודע, כמי שחי הרבה שנים במקום אחר, באמת יש פה איזה משהו נורא... דיברנו מקודם mm -hmm. על היצירתיות שיש כן. פה, ועל זה שכולם יוזמים וכזה. Mm -hmm. באמת יש פה איזה משהו, ואתה אומר, על מה הפוטנציאל הזה מבוזבז? Mm -hmm. יכול להיות שאת היצירתיות שלנו, אתה אמרת מקודם, דיברת על זה שאתה לא מאמין שיש פרטנר וכולי, ואני לחלוטין יכול להבין את מה שאתה אומר, אבל אני אומר, יכול להיות שהפוטנציאל הזה בוזבז בחוסר יכולת למצוא פתרון מוקדם יותר? זה חד משמעית, אני, זה, אני מסכים איתך לגמרי. זאת אומרת, יכול להיות שהדבר שה, את... הזה שבעצם ש... לא היינו מספיק יצירתיים במקומות האלה והכחשנו אותם. Mm -hmm. ואמרנו, לא יהיה, וכן יהיה, וננהל את זה, ולא נעשה את זה, ובאמת אמרנו, לא קיים, כן קיים. אז בעצם בזבזנו את ההזדמנות שלנו לפתור דברים מורכבים. לגמרי, גם יותר קל להגיד בדיעבד, אחי, אבל... זה חד משמעית. ודבר שני, אני חושב שלאורך ההיסטוריה של ממשלות ישראל, הבעיות ממשיכות מממשלה לממשלה, גם לא רק בדבר הזה. ברור, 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 זה בא לידי ביטוי בהרבה דברים ברור, שלא פתרו עד היום. לגמרי. אז חד משמעית. לגמרי, זה... זה... זה פשוט, אני, אני אומר את כל הדברים האלה מאיזשהו סוג של תסכול ועצב, אני כי, מבין. אני, כי אני מרגיש בהרבה מאוד דברים, אתה יודע, ש, שבאמת יש פה איזו ייחודיות, ואנשים באמת התגלו, אני אומר, העם התגלה בשעתו היפה בשבועות הראשונים. אני מסכים איתך. שבאמת אנשים פה, כאילו, אני, אתה יודע, אני חושב ביומיים, ביום, ביום השני. גייסו מישהי, כתבה מגבעתיים, ש... אני לא זוכר את השם של הקיבוץ, אבל שהם נשארו בלי נעליים, בלי... ברחו. Mm -hmm. אם, אם אפשר להביא, היא פרסמה את זה נגיד בשמונה בבוקר, mm -hmm. ובעשר כבר הייתי אצלה עם שקיות שאשתי wow. שלחה אותי אליהן. Mm -hmm. אני נכנס לבית של מישהי שאורזת לחברה שלה, והבית... בתוך שעתיים מפוצץ בבגדים, mm. בשמיכות, בזה, זה... אתה מסתכל על זה, אתה אומר, וואו, אני כאילו יצאתי, הנחתי, יצאתי ופשוט הייתי בדמעות. אני חושב שזה היופי זה... של העם שלנו. כן, אבל מה עושים עם כל היופי הזה? שאלה... לאן הפוטנציאל הזה הולך? אני משתגע. אה, זו שאלה טובה ומורכבת. אני חושב שזה דברים הרבה יותר מורכבים, mm. כאילו, גם, גם תעשיית הנשק, יש לה אינטרס שיהיה מלחמות בעולם, בסדר? אני לא רוצה להיכנס לקונספירציות ודברים כאלה. כן. נכון, אתה מסכים איתי? מוכרים נשק, יש מישהו שמממן את האויבים שלנו, ויש לו אינטרס שיהיו מלחמות, כאילו, וזה פוגע בביטחון האזרחים, שורה תחתונה. אבל הקול הזה קיים אצלך כשאתה הולך לעזה? הכל, מה, למה יש מלחמה? מה שאמרת כרגע, כאילו, הוא קיים בתוכך? כן, בתוכי הוא קיים. הוא קיים, אתה... אז איך הוא לא מנצח את הקול ש... בעזה יש לך כל כך הרבה זמן מת. כן. עכשיו, אנשים חושבים לחימה, זה כל הזמן, אתה נמצא זמן, זה לא זמן, ויש לך הרבה זמן מת, ואתה יושב בעיטורים. ויש לך הרבה זמן לחשוב, יש דיונים מעניינים. גם הצוות שלי, יש לנו חצי דתיים. יש אחד, כן. אחד מקריית ארבע, שזה ליד חברון. כן. הדיונים הכי קשים, המריבות הכי קשות. אתה יודע, אני לא אסכים איתו, אנחנו נריב. הדעות שלנו שונות לח... לחלוטין, שתי קצוות, אבל ברגע שצריך להגן על גבולות המדינה, אנחנו נעמוד שם אחד לשני. ואגב, אחי, אח שלו חטוף, והוא הגיע להילחם איתנו, ויום-יום הוא היה מרסס על קירות שם. ו ועושה הכל בשביל להחזיר את אח שלו, וכשאתה רואה אותו נלחם ואח שלו חטוף בעזה, אתה אומר, כאילו, איך אני יכול לבוא בתלונות או משהו, או, או הוא יכל גם לא לבוא ולהתעסק. אבל מעניין אותי עדיין שבתוך כן. הנפש שלך, כן. יש קול שאומר... מישהו מוכר נשק כדי שאני אלחם וכדי שיבזבז נשק ותזה, ויש חד קול שאומר, אני חייב להגן על גבולות המדינה. הוא יותר חזק, ואני ומעניין אותי לשאול אותך איך כן, הם נפגשים כן. ומה הם אומרים אחד לשני. אז מעניין, זה מעניין מאוד מה שאתה אומר, אבל מחשבות יש כל הזמן. ואני אגיד לך גם יותר מזה, שאני חושב שכל ה... גם ההיסטוריה של המשפחה שלי, סבא שלי שרד את אושוויץ, אוקיי? <אח> שרד את אושוויץ, עלו לארץ, מה שזה, ואז אתה אומר... אני חד משמעית, אני לא רואה את עצמי גר אה, בחו"ל, אוקיי? ברור לי שאני צריך להיות פה. אם סבא שלי עזב אה, ועבר את כל מה שהוא עבר בשביל להיות פה, ואז אבא שלי גם נלחם ביום כיפור. ברור אה... לך, הדבר הזה ברור לך. זה ברור לי חד משמעית. זה מתנגש, יש הרבה התנגשויות ושואלים הרבה שאלות. ו... יש נקודה שמעניינת אותי לשאול אותך, יש נקודה שאתה חושב שהיא תגיע ואתה תמרוד בזה? אני, אני שואל אותך כן, את זה, כן, כי כן, אני מעניין. תופס אותך, אני גם שואל את עצמי את זה. כן. כן אני שואל את עצמי, אם יש נקודה שאני אגיד, חלאס, לא מוכן לשתף עם זה פעולה יותר. תשמע, שאלה טובה. כי אני תוהה ביני לבין עצמי. כן. וכשאני שואל כזה בשאלת תם, כאילו, כן. אם יהיה מספיק אנשים שימרדו, אתה יודע, היה איזה נתון על חיילים טבעוניים בצבא. נכון, אני, אני כזה. כזה. אוקיי. והצבא, בגלל שזה גבר, זאת אומרת שאני אני חושב שהיו לו עשרת אלפים חיילים כאלה, אני לא יודע כמה, כמות מאוד גדולה, הוא בעצם מבין שהוא חייב לייצר... לפתור uh, את הבעיה. לפתור את הבעיה. כן. אז סתם אני מדבר על כן. מחשבה פילוסופית כזאת קצת, שאם יהיה מספיק אנשים שיגידו, uh, אנחנו לא... <ע> אני, <ע> אני לא... אני כן. לא זה, אתה יודע, זה הרבה פעמים השאלה, אתה יודע, חבר'ה, אתם לא יכולים תמיד להביא אותנו לקצה, ואז להגיד לכם, אין ברירה, אנחנו <ע> חייבים אתכם. אז... השאלה היא, אם מרד כרעיון פילוסופי... כן, אני מבין מה אתה אומר. עכשיו, תשמע, כן. אם לא היה גב לכל המילואימניקים במעטפת, לא יודע, העצמאים וכל הדברים האלה, מה כן. אתה חושב, שהם יגיעו להילחם בלבנון? אם לא ידאגו להם למה שקורה לא בבית? יגיעו. הם לא יגיעו, אחי, חד משמעית, הם לא יגיעו. אז בגלל זה אני אומר, אני הרבה פעמים מסתכל על האנשים ה... ה, ה, ה שמתמודדים עכשיו עם ז... זו... כאילו, הם חוזרים בחזרה, נכון. ואין להם כסף, ולא תמכו בעסקים mm -hmm. שלהם, והמשפחות שלהם עברו תהליך מאוד, אתה יודע, המשפחות... אני הייתי בבית כל הזמן, ו... ו... וה... והמשפחה, הילדים, אשתי, כולם היו זקוקים לי. כן. ואני זקוק להם כמובן. כן. אבל בן אדם שעכשיו נעדר לשלושה חודשים, שראו אותו בעתים ספורות, המשפחה שלו צריכה אותו עכשיו מאוד. Mm -hmm, נכון. והוא צריך לחזור לעצמו, הוא צריך שיעזרו לו, ולא עוזרים לו. Mm -hmm. אז איפה, איפה המדינה שלנו? אני יכול להגיד לך שלפחות של, אצלי... אתה תחזור ללבנון? אני אחזור ללבנון. אני אחזור. מה אני מעדיף להיות פה? מה זה פה? תשמע, חוסר ודאות, לא יודע, נראה לי קשה גם להיות בעורף, אחי, לא פחות. לא, זה לא, לא קל להיות בעורף. <laughs> מאכילים אתכם בתקשורת כל היום. המציאות <laughs> שומע... שונה לגמרי. כן, כן, אני הייתי פתאום פה, השתחררתי לפני חודש, אז אני רואה קצת מה חווים בעורף, והמלחמה נמשכת. כן. המלחמה עדיין קורית אחי, בעזה. מה הפער ביניהם, מה ההבדל בין מה שאנחנו שומעים לבין מה שקורה? אז שם בשטח, אתה לא, דבר ראשון, אתה לא כזה מעודכן לכל מה שקורה. פה אתה מעודכן יותר לכל המסגרת, לכל מיני חדשות, ואתה שומע, ודברים רצים, ושם אתה לא מודע לכל התמונה הזאת. אתה חושב, בדבר שלך. אתה בדבר שלך, יש לי משימה אחת, להציל פצועים. אני חי את המשימה הזאת, יש לי את הפלוגה, הצוות שלי, ואנחנו עושים את שלנו. Mm. אז לא הייתי כזה מעודכן למה שקורה, וגם אתה יודע באמת איך המלחמה ואיך ההתקדמות, אז אתה, אתה גם mm. לא שומע כל הזמן על ה... כאילו, יותר הרוגים, אתה אולי יצא לי לפנות, אבל... אני אומר, אתה לא רואה את התמונה שלמה, אז, אז אתה נראה לי פחות בסטרס, בטוח. אה, מעניין. וגם אתה מבין מה זה אומר להילחם ואיך נראית מלחמה שם, ואתה... תשמע, אני אספר לך, ה... אחי, חילצנו גם פצועים עזתיים, זה נושא שפחות מדברים עליו, אבל עשינו גם את זה. אז גם הצבא שלנו הוא אחד המוסריים בעולם. ככה אתה מרגיש? בפן הזה. אתה יודע איך החבר שלי לצוות תרגיש? ש... אנחנו מפנים פצועים עזתים ואח שלו חטוף בעזה? אתה יודע מה זה הסיטואציה הזאת בכלל? אתה יודע איך הוא התפוצץ על המפקדים כאילו? ואני מבין אותו, ואני הכי מבין אותו בעולם. אבל הוא, זה מעניין נורא, אבל הוא עשה את זה למרות שהוא התפוצץ? זאת אומרת, הוא ביצע את... הוא ביצע את ה... בכאב. בכאב רב. תשמע, היה שם הרבה סיטואציות מורכבות, הרבה מאוד. אתה עוד מאבד את זה. אני מדבר על זה הרבה, אז אני חושב שזה עושה לי טוב, וגם על לי שלי. וטיפלתי, טיפלתי בעצמי. תשמע, דבר ראשון, השגרה, ולחזור ל, לריצות שלי, שזה אחד הטיפולים הכי טובים לנפש נכון. שלי. נכון. עשיתי טיפול וואטסו, ויצאתי למדבר כמה ימים לטייל. עשיתי הרבה דברים. וגם דיברתי עם הרבה חברים. אפילו אירחתי פה, הפרק הראשון שהעליתי זה חבר שנלחם בעזה, וכזה היינו מאוד נלחמנו אחד עד השני, וגם היה לנו מלא סיפורים הצלבה, שפצועים שהוא... התעסק איתם, הגיעו אליי, לא משנה, אז פתאום הסגירת מעגל הזאת ולאבד את החוויה, עשה לנו ממש טוב לדבר על זה אפילו בא בפודקאסט, בא והרבה בא אנשים גם התחברו לזה. אני חושב שזה עשה טוב. עכשיו, לכל מה שאתה שואל, תשמע, אין שאלה בכלל, לא יודע, אני, אני חי את זה, אני, אתה לא יודע, השתחררתי רק לפני חמש שנים, יקראו לצוות שלי, אני שם, זה לא משנה שם. מה, כי אני אלחם איתם, הם אחים שלי, ו, ונקבל מסיבה, נעשה אותה ביחד, כמה חרא שזה יהיה וכמה קשה שזה יהיה, ואני חושב ש... לפחות יש לנו, יש לנו משהו להגן עליו. לצר, לסבא וסבתא שלי, ב, לסבא שלי באושוויץ, לא היה מי שיגן עליו. Mm -hmm. הוא היה צריך להתעסק בלשרוד. אני צריך, לא צריך להתעסק בלשרוד, אני צריך ל, להתעסק בלהגן. עכשיו... אולי אתה כן צריך להתעסק בלשרוד. יכול אולי אנחנו להיות. אולי אתה כן במצב של הישרדות. נכון, אחרי. השאלה אם זה מלחמה גם קיומית. תראה, אתה מעלה שאלות מאוד מעניינות שאני mm -hmm. לא בטוח שיש לי עליהן תשובות, ואתה גורם לי בתוכי גם ללבטים מסוימים, כי אני... כי כן, אני שואל שאלות, אולי, אתה יודע, אולי כי זה מרגיש לי דומה מאוד לחוויות שעברו עליי בלבנון, שכאילו mm -hmm. יצאתי משם, אני אגיד לך, סיטואציה, בשנת, אה, מתי יצאו מלבנון? 2000 ו... 2001? 2001, משהו כזה. כן, 2000. 2000. Mm -hmm. הייתי בטיול, שמעתי שיוצאים מלבנון, ככה בדקה וחצי, mm -hmm. וזעמתי בטירוף. Mm -hmm. והשאלה הכי מרכזית שעלתה בי זה אם יוצאים עכשיו, אם יצאו עכשיו ככה בקלות, איך יכול להיות ששרפנו שם את הזמן שלנו, את הנפש שלנו, חברים פצועים, הרוגים כמובן, למה לא... אתה יודע, ברמה הכי זה, למה זה לא קרה שלוש שנים קודם? למה הייתי צריך לעבור את הדבר? היה נחסך הרבה חיים והרבה אנרגיה. אתה יודע, הרבה פרשנים גם אומרים שזה יכל לקרות עשר שנים קודם, כן? נכון. וזה הרבה פעמים מוביל אותי לשאלות על סטגנציה, mm -hmm. על תקיעות מחשבתית, שדיברנו הרבה על יצירתיות, על סטגנציה okay. מחשבתית, על היכולת הזאת להגיד, רגע, אנחנו מבינים שאנחנו עושים משהו מסוים, והוא חשוב. אתה יודע, הייתי חייל, ודיברנו הרבה על הגנה על יישובי הצפון, וחדירות, ומחבלים, וטה-טה-טה, וכל הדבר הזה. חיזבאללה של אז זה לא היה חיזבאללה של היום. Mm -hmm. ב-25 שנה האחרונות זה ממש הפך להיות מפלצת ענקית. Mm -hmm. זה לא היה תוך חיזבאללה, אבל הוא היה מאוד מסוכן. אתה יודע, אנחנו עדיין נהרגו בלבנון כל הזמן חיילים. כן. <אח> והיינו בסיטואציות מאוד מאוד מסוכנות. אז היה באמת שאלה כזאת של, רגע, אבל... למה לא עשו את זה כמה שנים קודם? יש לזה פתרון, היה לזה פתרון אז, כאילו מישהו בסוף היה מספיק אמיץ לחשוב מחוץ לקופסה ולקבל החלטה, אפשר להתווכח איתה, אפשר להגיד אם היא טובה או רעה, אבל גם עם, גם עם המלחמות וגם עם דברים אחרים שבחרו, אפשר להתווכח ולשאול שאלות לגבי זה. זה לא רק הבחירות של הנסיגה או השלום או מה שזה לא יהיה, אפשר להתווכח כמעט עם כל החלטה של כל אחד, נכון? Mm -hmm. ואני שואל, למה זה לא קרה קודם? האם זה קורה כי אנחנו נתקעים? האם <אם> זה קורה כי אנחנו כחברה לא מוכנים לשאול שאלות מהותיות שקשה לנו לשמוע את התשובות עליהן? <אח> זה מעניין לכל הכיוונים, <אח> אגב, אני לא אומר רק לגבי דעות כאלה, יכול להיות, שה... יכול להיות שדעות הפוכות הן גם... זאת אומרת, מעניין לי רק להקשיב לזה, אבל איפה מתנהל הדיון הזה, <אח> שהוא באמת עמוק והוא לא לשלוף... סרטונים מהמותן, ולא לתת סיסמאות, ולא לבחור באנשים שמבטיחים לך דברים שהם לא יכולים לקיים אותם, כי הם מעולם לא היו חלק מתהליכים כאלה. Mm -hmm. ו... וזה מעניין אותי לשאול, האם אנחנו כמדינה נתקעים בצורות חשיבה מסוימות? האם אנחנו לא יכולים לשאול את עצמנו שאלות על הנרטיב שלנו כאומה? ברור שאנחנו נתקעים. הבעיות, אותן בעיות, הפוליטיקאים, <אף> אותם <אף> פוליטיקאים. <אף> אתה שואל <אף> למה <אף> להישאר <אף> פה אז? אני שואל את עצמי את זה כל הזמן, <laughs> אבל אני <laughs> לא... להישאר אני... בגלל האנשים, אחי, <laughs> עזוב אותך. אני שואל, או אז לא... אני אומר לך, כן, זה הרבה <laughs> פעמים שאני מדמיין את עצמי עוזב, כן. כי בדמיון אני כבר בכל העולם בחזרה, <laughs> <laughs> כיוצר, כי אני אדם <laughs> עם <laughs> הרבה מאוד דמיון, אז uh, הרבה פעמים אני באמת uh, כואב את ההיפרדות מהקהילה <laughs> שלי. מהמשפחה שלי כמובן, אבל גם מהאנשים מסביבי, גם מהאנשים... זאת אומרת, אני אפילו יכול... מהאנשי היום-יום. לה... אפילו, אפילו אומר, כאילו, באיזה סיטואציה בעולם אני יכול לפגוש מישהו בבית קפה, לעשות איתו כמה סרטונים, להסתמס איתו שנה אחרי, לכתוב ולהיות פה, כאילו, באיזה <אח> עולם זה יכול <אח> לקרות? <אח> <אח> ישבתי לפני שבוע בבית קפה בפלורנטין, במקרה הגעתי לשם, הסעתי את אימא שלי, אז מקום ישבתי שם, <אח> שולחן כזה, אתה יודע שכולם לפטופיסטים יושבים. עכשיו... תוך, אתה יודע, אני לא יודע מה, כמה, כמה דקות, זה הפך להיות שולחן של אנשים שכאילו, אם היית נכנס מהצד עם מצלמה, אתה mm. אומר, הם עובדים ביחד על משהו. גדול. Mm. כל אחד עושה משהו אחר לחלוטין, mm. זה, זאת סטודנטית, היא כותבת גם איזה משהו, זאת עושה ניהול, זה עושה זה, זה עושה, אבל כולם מדברים, וכולם מדברים אחד עם השני, וכולם, ותוך שנייה אני נותן להוא איזה לינק, שאולי הוא יעזור לו למצוא איזה עבודה, והיא נותנת לזה עזרה, והוא שומר לו על הדבר. זה משהו בישראליות הזאת, כאילו, שמאפשר את זה, ואני באמת אומר, זה פוטנציאל ענק. ואני באמת שואל שאלות, האם הפוטנציאל הזה לא מבוזבז? זה מטריד אותי. האם הפוטנציאל הזה לא מבוזבז? תשמע, אם לא, היינו צריכים לעשות כל כך הרבה כסף על ביטחון. זה היה הולך להרבה מקומות נהדרים, היה חדש לפתח פה הרבה דברים אחרים, אבל כרגע זה המצב הקיומי שלך. אתה רואה את עצמנו חותמים על הסכם שלום עם לבנון בעשור הקרוב? אני רואה, כן. וואלה. אני רואה את זה לא בגלל מה, היה... ש... מה שיש עכשיו. כן. אני גם רואה שלום עם כל, תראה, אני חושב שנגיד, הדור של אבא שלי שלחם ביום כיפור לא דמיין, לא יכל לראות שלום עם מצרים. כן. ו... ויש שלום עם מצרים. נכון. אפשר להגיד עליו הרבה דברים, אפשר להגיד עליו ביקורות כאלה ואחרות, אבל האמת היא שהוא מחזיק מעמד. <אף> וזה נכון. ו... ו... שאלות, תראה, בתוך, בגלל שאני מאמין שגם לנו יש אחריות, אבל גם לצד השני תמיד יש אחריות, כן. כי אתה צריך שניים לטנגו, אז ברור שצריך לקבל, אתה יודע, צריך... צריך הש, חלק מהעניין הוא לשאול מה הצד השני עושה עם הפוטנציאל שלו ומה אנחנו עושים עם הפוטנציאל שלנו. נכון. אבל, בגלל שאני מאמין שבני אדם הם, הם פה כדי לעשות חילוף חומרים. Mm -hmm. ולכן, ככל שהם מתנתקים אחד מהשני, הם פחות מתפתחים, וככל שהם מתחברים אחד לשני, הם יותר מתקדמים. כן. אז אני חושב שאנחנו צריכים... כאילו יש לנו תפקיד. יש פה, קורים פה דברים במדינה שהם ברמת הנס. כאילו הייתי רוצה שהנס הזה כאילו יתפשט לכל, ה, לכל הסביבה שלו, mm -hmm. כן? אני לא יודע בדיוק איך עושים את זה, אבל יש לי כאילו חלום אמיתי וכן, שאנחנו נצליח לפצח את הדבר הזה, שאנחנו נצליח ליצור יותר שיתופי פעולה וסיבות ואינטרסים לשלום מאשר... סיבות ואינטרסים למלחמות. Mm. כי אני מרגיש שגם יש משהו במלחמה הזאת שקצה נפשו של העם, mm -hmm. הוא התעייף. זה לא ערער לך? אתה רואה שיש שלום עם עזה? אתה... זה לא ערער לך את זה? איזה, חושב... איזה עוד פתרון יש? באמת אני שואל, כן. אני לא יודע, תערער לי את זה, בבקשה, אני אשמח. איזה עוד פתרון בסוף יש? אני לא יודע אם הוא פתרון ריאלי, אז או אחד, להעיף את כולם למדינה אחרת. לא אומר לך שזה פתרון ריאלי, אבל לא אופציה שחשבתי. או שלא יודע, שמישהו שלא שונא אותנו ישלוט בהם. מישהו שלא היה אינטרס לו להרוג אותנו. כאילו, רק ככה אני רואה אותנו אולי מגיעים לשלום שם, אבל אני לא רואה כרגע ש... מי? מי יש לך שם? מי הפרטנר? אני חושב, תראה... אין לי תשובות על זה, כן? אני לא יודע מה זה. אני רק אומר שאני חושב שב... אם נסתכל על סכסוכים אחרים בעולם, קשים משלנו, או פשוטים משלנו, וכל מיני, מצאו להם פתרונות. כי אני אומר, אם רוצים למצוא פתרון, אם האינטרס של החיים הוא יותר חזק מהאינטרס של המוות, ויכול להיות שאתה צודק, אגב, שכרגע בצד השני, לפחות בהנהגה המסוימת, אינטרס המוות הוא יותר גדול. אני לא אומר את זה כי יודע בוודאות. אבל אני אומר, אם בסוף בני אדם ימצאו את הדרך שאינטרס החיים הוא גדול יותר מאינטרס המוות, אז אולי יש לנו תקווה. נכון. אבל אנחנו צריכים לעבוד בזה. אתה חושב שהפוליטיקאים שלנו עבדו בזה? אני לא חושב. אה, לא, אני לא חושב. אני לא חושב, אגב, גם לא הפוליטיקאים, גם לא בצד השני, כן, אני לא אומר, אבל אני חושב שההנהגה, ההנהגות של המדינות מסביב ושלנו ושל, לא עבדו. בלייצר תשתית עמוקה ורצינית לשיט, ל, לחיים משותפים. Mm -hmm. וברגע שאתה עובד בזה, אתה תמצא לזה, זה כמו, זה כמו, כמו בזוגיות שלך. אתה מסתכסך, mm -hmm. אתה רב, אתה לא מסתדר, היא רוצה משהו אחד, אתה רוצה משהו אחר, אבל אתם בסוף עובדים בלהישאר ביחד. זה yeah, נכון. אז אני אומר, אני לא בטוח ש... ש... שעבדו בזה מספיק. אני חושב שצריך לעבוד בזה, אני חושב שזה קשה, ואני חושב שיש הרבה מאוד עניין של חינוך, והרבה מאוד עניין של תרבות, והרבה מאוד עבודה לעומק של התודעה, ושל הסיפור שלנו, ושל הרצונות שלנו, של התפקיד שלנו. יש פה הרבה עבודה לעשות, אבל גם ככה זה לא פתרון. <הם> זה לא פתרון. תקשיב, תש... תש... זה... <הם> <הם> כאילו, אני אומר... בסוף, בסוף, כמה אנשים יוכלו לשאת את המחיר העצום והכבד הזה של כל כך הרבה מוות מסביבנו? Mm -hmm. זה נורא. Mm -hmm. זה, זה נורא, זה נורא עצוב. אתה יודע, היה לי uh, תחילת המלחמה. Uh, אני רואה בפייסבוק, אתה יודע, התחילו להגיע ידיעות על... בעיקר ראית מוות. כן, אותנו. אני רואה תמונה של חייל שמת, mm -hmm. נהרג. עוד חייל. אתה עובר, ועוד פעם רואה את התמונה mm -hmm. הזאת, ועוד פעם רואה את התמונה הזאת. פתאום אני רואה מישהי ששיתפה שאני מכיר, mm -hmm. וה... והשם הוא נטע. Okay. ואני שולח לה הודעה, כאילו, כי אנחנו מכירים, ותוך כדי שהיא כותבת לי, אני מבין שהוא היה תלמיד שלי, כי הוא... אבל הוא כל כך השתנה מאז שהוא mm -hmm. היה ילד, כן. Okay. לאיך שהוא נראה כחייל, ואתה יודע, פתאום אתה רואה, היא שמה תמונה של הילד שהוא היה, וזה, ואז היא איתי. נזכרתי שהוא, לימדתי את הילד המהמם הזה, את נטע. כמובן, יום אחרי נסעתי ל... לשבעה בחדרה. אני לא יכולתי לתפוס את זה. זה לא נתפס. זה לא נתפס. הוא... מבחינתי, לפני רגע הוא למד אצלי תיאטרון. Mm -hmm. ילד מחונן, חכם, מצחיק, חמוד, חמוד, חמוד. איך הגע... למה? איך איבדנו אותו? Mm -hmm. ועוד מאות, מאות, מאות של ילדים מקסימים כאלה. איך איבדנו mm -hmm. אותם? זאת אומרת, משהו בדבר הזה, אנחנו, אנחנו, אנחנו צריכים לחשוב, כי האנשים האלה והאלפים עכשיו, כן, mm -hmm. הם פוטנציאל שאנחנו אנחנו איבדנו אותם. כן. Okay. ואנחנו צריכים לשאול את עצמנו שאלות קשות על זה, כאילו, mm -hmm. אני דווקא לא הייתי הולך למקומות של אשמה, אלא למקומות של, של חשבון נפש, של שאלת שאלות, של mm -hmm. התבוננות, של, של באמת, כי למה? זה לא אמור להיות ככה. האם באמת, אם אנחנו נצליח לענות לעצמנו על זה, כי כן, ברור, עשינו כל מאמץ, אז אוקיי, אז אין ברירה. אבל אני לא בטוח שעשינו כל מאמץ. אתה גם אומר שלא בטוח, שגם אתה מרגיש ככה. אני גם חושב ככה, אתה לא חושב שזה חלק מהמדינה שלנו? לאורך ההיסטוריה, כדי להמשיך להתקיים פה. כשהיינו בגוש קטיף בעזה, לא איבדנו חיילים. כשהיינו בלבנון. אני... מטיל ספק בהכל. זה מעולה שאתה מטיל ספק. אני מטיל ספק בהכל, ואני מעז להטיל בו ספק, ואני מציע לאנשים גם לחשוב מחדש. מותר לחזור לאותן מחשבות. כן. מותר להגיע אותן מסקנות. מותר גם להתעצבן שאני מטיל ספק בהכל. כן. אבל אני אומר לך את זה כחייל, אתה יודע, כשהייתי חייל בלבנון, הוקמה קבוצת ארבע אמהות. נכון. ואחד הדברים שכל הזמן... אמרו בתקשורת שהן מחלישות את ידי הח... החיילים. Mm -hmm. אני כחייל הרגשתי שהן היחידות ששומרות עליי. Mm -hmm. אני לא יודע להסביר לך את התחושה הזאת. עכשיו, יכול להיות שחבר'ה בצוות שלי הרגישו הפוך, אני לא אומר ככלל, אבל אני כחייל הרגשתי שהן שומרות עליי. שמישהו מאתגר את החשיבה mm -hmm. הגברית, צבאית, סטגמטית ומנעולה, שמישהו מאתגר את החשיבה הזאתי. ואני רוצה שמישהו יאתגר את החשיבה. Mm -hmm. אני, יכול מאוד להיות שבעקבות המחשבה הזאת, אם נדמיין את זה בתוך איזה חדר סגור שחושבים בלי סוף כל האנשים הכי חכמים של המדינה הזאת, יגיעו לאותן מסקנות, יגיעו למסקנה שאין ברירה. סבבה. אבל אני רוצה שיאתגרו, אני לא רוצה שישתיקו את הקולות האלה. אני לא רוצה שישתיקו קולות של אנשים שחושבים אחרת ממך, ממני, מכל אחד. Mm -hmm. זה קולות מאוד חשובים. עכשיו, מי שהוציא אותנו מלבנון היה ארבע אמהות. כן. חד משמעית. בגלל כל מה? בגלל שמישהו אתגר את החשיבה שזאת הדרך היחידה. Mm -hmm. אז אתה יודע, אנשים היום יכולים להגיד, יכול להיות שזה ועכשיו ההתעצמות של חיזבאללה, זה בגלל זה mm -hmm. וזה, אבל האמת היא שחיזבאללה היה שם גם כשהיינו וגם כשיצאנו וגם... זאת אומרת, אפשר לחשוב על הדברים, אבל הרווחנו גם 17 שנה של שקט, כן. או באמצע הייתה מלחמת לבנון השנייה, אבל הרווחנו הרבה הרבה שנים mm -hmm. של שקט, וחסכנו הרבה הרבה חיי אדם. Mm -hmm. זאת אומרת... בכלל, על כל דבר, בואו נאתגר את החשיבה, מה יקרה? מה, מה יקרה אם נאתגר את הנרטיב הקרוי עם מדינת ישראל? Mm -hmm. עכשיו, נחזור שנייה ליצירה, כי okay. נכנסנו בסוף לפוליטיקה. כן. Okay. אה, לא, כי, כי אמרת דברים נורא מעניינים מזווית שאני לא שמעתי אותה, mm -hmm. זה, זה היה נורא מעניין לשמוע. נחזור שנייה ליצירה, מה זה יצירה? זה היכולת שלך להביא מבט מחודש על המציאות, גם אם הוא אבסורדי לחלוטין, כדי לייצר חשיבה מחודשת בצופה שלך. לגמרי. ויש לי משהו גם לחבר לך ממקודם, שדיברנו על הדור היותר צעיר, אני חושב שהתפקיד של הדור שלי הוא לערער את הטכנולוגיה, הוא לשאול שאלות, הוא להבין למה אנחנו עושים דברים, וגם זה הסיבה ללהגיע ללמה הורדנו פה נעליים ודיברנו על הכל. כן. יש מישהו בצוות שלך שלא הופיע, שאמר, אני לא, אני לא בא למלחמה הזאת? אז אני אספר לך, יש אחד מהפלוגה שהוא הלך לכיוון הוא פציפיסט, כאילו, הוא mm -hmm. לא, לא הגיע, לא התגייס, ועוד אחד מהצוות... ואיך שלי... היו התגובות לזה שהוא לא בא? אני לא יודע מה יותר מדי יכלו עליו, אבל ההוא מהפלוגה, הוא לא מהצוות שלי, אבל מהפלוגה שהייתה איתנו, מהפלחן כזה, וכל האופי חיים שלו, ואז אומרים, בסדר, זה הבן אדם. קיבלו את זה, כאילו. אבל הוא מסר לכם מסרים, הוא אמר לכם, סתם, הוא אמר לכם... אני אישית לא דיברתי איתו, אבל ההוא מהצוות שלי למשל, אז הוא לא הגיע לאף יום מילואים בחיים, והיו הרבה כאלה, ואז פתאום המלחמה, הם הבינו, אז כולם הגיעו, היה 110 אחוז חוץ ממנו. עכשיו... הוא מאוד אכזב אותנו, הוא גם חושב שכל הצוות כועסת עליו, כועס עליו, אבל לא, כאילו, תעשה את הסופו של לא השטופ. כעסתם קצת עליו. קצת מאוכזבים, <laughs> אבל שיעשה מה שטוב בסופו של דבר, זה לא מתאים לכל אחד, המלחמה הזאת, ואני חושב שככל שאתה מתבגר, אתה גם מבין שאתה לא יכול לשאת הדברים, או לא, לעמוד על הדברים האלה, אני מבין, אבל מה שמחזיק אותך זה אנשים לידך והצוות. כי מי רוצה להיות במלחמה? מי רוצה להילחם? מי, מי רוצה לראות ולהחזיק בנשק? לא יודע, זה לא איזה חלום שהיה לי, זה פשוט ח... משהו, חלק שמישהו צריך לעשות את זה, ועכשיו תורנו. Mm -hmm. ש... סבא שלי שרד את אושוויץ, הוא עלה לארץ, אז הילדים שלו התגייסו, והם הגנו למדינה, ס... אבא שלי היה ביום כיפור שם, והיה ברור לי שעכשיו תורי, ועשיתי את תורי, אני בחיים לא חשבתי שאני במלחמה, בשירות הצבאי לא היה יותר מדי אקשן, ו... והנה, מצאתי את עצמי במלחמה, שאני חשבתי שאני בחיים לא יהיה במלחמה. ו... והיא נכפתה עלינו, לא? אני ככה מרגיש. תראה, בהסתכלות קונקרטית היא חד משמעית נכפתה עלינו, בהסתכלות היסטורית יש דברים מורכבים, מאוד מאוד מורכבים שהם מדירים שינה מעיניי. אני באמת חושב הרבה פעמים על מי יצא מהעין, אם לא לממן את החמאס ככה. Mm -hmm. מי ראה ושתק, אתה יודע, יש פה הרבה דברים שהם מורכבים מאוד, אתה יודע, זה לא, אתה לא בוחן אירוע היסטורי רק מנקודת המבט שהוא קרה בו. נכון. במה קרה לפניו, ובטח ובטח מה יקרה אחריו. נכון. ואם אנחנו כבר שואלים את השאלות האלה, אז השאלה המאוד משמעותית היא איך אנחנו לא מגיעים למצב שיש לנו... עוד פעם, שביעי באוקטובר, mm -hmm. בעוד שנתיים, או שלוש, או עוד שנה, או עוד חודשיים. זה זו, של זו של שאלה גדולה, אתה אני... יודע. היא מעוררת כל הזמן. שאלה גדולה, ואני חושב שהתשתית, ואתה יודע, בסוף, התשתית של האמון בין האזרח, וזה קרה גם לפני, במהפכה המשפטית, ואצלי בנפש קרה בלבנון של 97', האמון בין האזרח למדינה נסדק. Mm -hmm. בצורה, והסדק הזה הלך ונפער ונפער ונפער, ויש תהום. כי אנשים איבדו, mm -hmm. אנשים איבדו אמון ב, ב, בהנהגה שלהם, נכון. ברמה מאוד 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 עמוקה. ו, ו, וזה יוצר, יוצר ש, זה מאפשר שאלות מאוד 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 גדולות. איזה טיפ יש לך לתת ליוצר צעיר שבתחילת דרכו? שאלה מעולה, יש לי הרבה טיפים, אבל אני אגיד את אחד הדברים החשובים. אני חושב שהדבר הכי חשוב זה להיות בתנועה. זאת אומרת, בעיקר, כל הזמן להיות בתנועה, בעשייה שמסיקים ממנה מסקנות. זאת אומרת, זה שאתה עושה ועושה ועושה, זה לא מספיק. אתה צריך לעשות, להבין מה עבד בזה, לנתח את ההצלחות של הדברים, לסנן את הדברים שפחות עובדים ולהמשיך. כי אחד הדברים שקשים לאנשים, זה שהם הם עושים ואין תוצאות, ואז הם מתייאשים. ומי שימשיך לעשות עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, בעצם יקבל בסוף את התוצאה, כי הוא ילמד גם מהאירוע, מה, הוא ילמד מה. מהדבר הזה. קשה מאוד. תסתכל, תסתכל על כל הדברים שאתה עשית, בעצם <ש> מה שהופך להיות ה-game changer זה הכמות. לגמרי. שאתה עושה ועושה ועושה, וכבר אנשים יודעים לזהות אותך, כרומא איכפן, ויש להם מה לשאול אותך, ויש להם מה להגיד לך, והנה הדבר הזה קורה כי התמדת באיזה משהו. אבל גם למדת ממנו כל הזמן, גם הסגת ממנו מסקנות כל הזמן, גם אתה תשתפר כל הזמן, זה בעצם הדבר. ולא להתרגש מלא. אני שבוע שעבר, לפני שבועיים, היו לי מכת לואים. אתה יודע, ואתה מרגיש כאילו, הכל זז כזה. רגע, אם אומר, אם כולם אומרים לי לא, אז מה יהיה? כאילו, מי יגיד לי כן, אבל... אם אתה עובר את הדבר הזה של הלא, 1, 2, 3, 10, לא חשוב, מחכה לך שם כן. אני גם ככה רוצה להגיד, אני מסתכל על זה קצת כמו מבוך, okay. שאתה הולך, והלא זה בעצם המקום שעוצר אותך, כדי שתלך לאיפה לא, שבאמת אתה אמור להגיע כדי לפצח את המבוך. Mm -hmm. אז בעצם האנשים שאומרים לך לא, הם עוזרים לך להגיע למקום היותר מדויק לך. אני כיוצר תיאטרון שעשיתי עשרות הצגות. בתי ספר, ביימתי בעשרות בתי ספר למשחק, ביימתי בפרינץ', סבתא, בציוני אמריקה, סמטה, כל מיני מקומות, תל אביב, ירוש, באר שבע, כל מיני מקומות שיצרתי, לא הצלחתי להגיע למיינסטרים של התיאטרון. ובאיזשהו שלב החוסר הצלחה הזאת אילץ אותי לעבור לטלוויזיה. <מת> כאילו, כי כל כך התייאשתי שלא קורה פה כלום, שלא מז... לא נותנים לי להיכנס, הדלת נעולה, אני בא מהצד הזה, מהצד הזה, מהצד הזה, הכל נעול. <מת> זה כאילו זרק אותי. לקולנוע, לטלוויזיה, ושם, גם כשחקן, הדלת נפתחה הרבה יותר בקלות. אני לא אומר שזה זה, זה תמיד קשה, mm -hmm. אבל היא נפתחה. ונתנו לי להיכנס מבעד לשערים, ונתנו לי לבטא את עצמי, ונתנו לי ליצור, והיום בכלל, אני מרגיש שהאנשים האלה שכל הזמן אמרו לי לא, עזרו לי. Mm -hmm. עדיין קשה לי לקבל לא. כן. ועדיין קשה לכל אחד לקבל לא, כי אנחנו... לכל אחד כן, יש אגו. אגו וגם החוויה דחייה היא לא דבר נעים. נכון. אבל, הם, אבל זה בסוף לטובתך וזה לעזרתך, אם אתה ממשיך ואם אתה לומד מזה. אם אתה עוצר, אז המצב לא טוב. אני רוצה להוסיף למה שאמרת, אז באמת, אם אני מסתכל על החיים שלי, אני לא למדתי לצלם, לא למדתי לערוך, פשוט התחלתי ליצור בלי הפסקה מגיל 17. ולמדת מזה. למדתי תוך כדי תנועה לאורך כל החיים שלי, ואם זה שנהייתי עצמאי ופתחתי עסק בסוף בצילום, ואם זה ביצירת תוכן. אתה עם השנים צובר ידע, פוגש אנשים שעוזרים לך להתקדם, נותנים לך טיפים, אומרים לך לא, אתה כל הזמן לומד תוך כדי תנועה. ואני באמת בן אדם שהאמנתי, לא עכשיו ללכת לעשות תואר וללמוד, אני למדתי מהשטח, אני כל הזמן פוגש אנשים, לומד מהם ומיישם, ולא מפסיק לעשות. גם מה החלום שלך? וואו, זו תמיד השאלה שאני שואל בסוף. אני אשאל אותך ואתה תשאל אותי. סגור. שאלה מעולה, אז אני חושב שהחלום לשנה, שנתיים הקרובות, זה... Uh, אתה יודע, הקמתי את העסק, זה כבר סיסטם, uh, יש לי כבר עורכים וזה, נדבר על השירות uh, uh, ללקוחות בצילום ועריכה. יש לי חלום להתפרנס מהתוכן של עצמי, באמת לעשות תוכן עם ערך ולהצליח להתפרנס ממנו, ואני מיישם את זה, כאילו גם שנה שעברה התחלתי להתפרנס מרומא האכפן, לא חשבתי שהוא יגיע לרמות האלה, אני שמח שאני יוצר תוכן שמעביר ערכים כאלו, ואני לא מוכר עכשיו איזה לק וג'ל, אני כן מוכר משהו. שהוא הרבה יותר בריא לנפש וגם כושר, ומדהים שזה הגיע לאן שזה הגיע היום, השאלה לאן לוקחים את זה קדימה. והחולים שלי להמשיך לפתח את זה. תן לי טיפ אחד איך, פעם רצתי כשהייתי מאוד מאוד צעיר, אני לא רוצה כן. לחשוף את זה, אבל באמת רצתי הרבה. כן. תן לי טיפ אחד איך אני חוזר לרוץ. <אז> מה לעשות כדי להגיע למצב שאני רץ ארבע פעמים בשבוע, עשרה קילומטר? תשמע, אני בן אדם שהוא מאוד מתמיד לאורך כל ההיסטוריה שלי, בהרבה דברים, בכל דבר. אני חושב שאתה מבין שאנחנו לא אמורים להיות אה, פשוט מנוונים ולשבת כל הזמן מהספה, לגלול בפלאפון, ואתה מבין שאנחנו חייבים להזיז את הגוף שלנו, כן. שנועדנו להיות בחוץ. אז ברגע שאני הופך לך לסימון שזה הבריאות שלך, ואם אתה לא רוצה כביכול לחלות בגיל יותר צעיר, ו... לא יודע, כל דבר שיפגע בך. תרים את הטוסיק ותתחיל ללכת. תתחיל לזוז. תתחיל לזוז. אנחנו דור עצלן, אבל בריצה, בריצה, תן לי משהו אחד. מה, להתחיל לרוץ שלוש דקות, ואז שש דקות, ואז שמונה דקות, איך עושים את זה? אז זה תהליך הדרגתי, לא בבת אחת. אתה יכול להתחיל עם קילומטר שתיים, כל פעם קצת לעלות. אני אגיד לך מה, אני השתעממתי מהריצה, וגידי את הריצה יחפה, הוא הוסיף לי ריגוש לחיים, אז זה החזיר לי את הפאשון לריצה, הריצה יחפה. כי זה הרבה יותר מ ואבשלום, אני יכול להמשיך לדבר איתך. אברהם. אברהם. אבשלום לא אפשר... זה יפה, זה השילוב בין <laughs> הזה. אתה רוצה לשאול אותי מה החלום שלי? <laughs> מה החלום שלך? זה שתי חלומות. כן. אחד, זה כמובן קריירה בינלאומית. <laughs> כי אני מרגיש שאני רוצה מאוד להגיע, ל... לעשות דברים, גם לשחק בשפות אחרות, שזה מגניב לגמרי, כן. באנגלית בעיקר, אבל לעשות כל מיני ניסיונות בשפות, במקומות אחרים. כן. לפגוש אנשים, לנסוע בעולם, ושתיים, שתאמן אותי לרוץ ונצלם את זה. יאללה, אז אני מבטיח לך שאנחנו נעשה. זהו, היה כיף גדול. תודה שהיית פה והורדת איתי נעליים. תודה תמשיכו לעקוב בכל הפלטפורמות, מורידים נעליים רוב מהיחפן, והיום אברהם היה פה והורדנו נעליים ביחד, ודיברנו על הכל. יאללה. נתראה בפרק הבא. Bye -bye. אם הגעתם עד לסוף הפרק, אני רוצה להגיד לכם תודה רבה שהאזנתם עד לפה. אני מעריך את זה מאוד, מאוד יעזור לי אם תגיבו פה בספוטיפיי ותדרגו את הפודקאסט הזה, תעבירו את זה לחבר שאתם אוהבים, ובכללי אשמח לשמוע ביקורת על הפרקים של הפודקאסט. אני מכין לכם עוד המון המון פרקים בהמשך, והולך להיות מעניין. חבר'ה, תודה שהורדתם איתי נעליים והאזנתם לפרק הזה. אל תשכחו לעשות לייק, להגיב ולהעביר את הפודקאסט הלאה. נתראה בפרק הבא.